פודקאסט על מוזיקה וטכנולוגיה. עם נדב רביד ודוד פרידמן. שלום, ברוכים הבאים, אתם מצטרפים אלינו לפרק השלישי של פודקאסט על מוזיקה וטכנולוגיה. זה גם השם, כן. השם נקבע בעצם היותו. שמעתם כבר את אות הפתיחה, זה כבר נאמר בשם, עכשיו שזה בשם של האות פתיחה, אז כבר אי אפשר לשנות כלום, זה ילווה אותנו לנצח. אז רציתי לדבר איתך היום על איזה משהו שאולי לא קשור ממש לנושא של ה... של הפודקאסט עצמו, אבל אני עושה רדיו הרבה הרבה שנים, ואני מוצא את עצמי תמיד שקשה לי נורא להתחיל הקלטה של פודקאסט. זה נורא מוזר לי, הדבר הזה שאתה יושב בחדר, אין שום דבר שקורה בלייב, הכל מוקלט, ואתה כאילו, אוקיי, עכשיו מתחילים, יש איזו שיחה, ואז עכשיו אנחנו צריכים להתחיל את ההקלטה, וצריך להביא את עצמך למצב שאתה מתחיל את הפרפורמנס כזה מאפס לכלום, בעוד שברדיו יש לך איזשהו טיימליין, אתה מצטרף לשידור חי, אתה חייב לפתוח את המיקרופון, ברגע שאתה חייב לפתוח את המיקרופון, אין לך ברירה, אתה נמצא בסטייט אוף מיינד אחר. אז אני פשוט משתף אותך, אני לא יודע אם זה קושי, אבל זה איזושהי מחשבה, סביב הפורמט החדש הזה שאנחנו צריכים למדוד את הבגדים האלה ולהרגיש בנוח בפורמט הזה. אבל... כאילו, מה שאני יודע, אני לא איש רדיו, אבל לפעמים גם עושים הקלטות ברדיו. כן, אבל... אתה איש של לייב. נכון, אבל בעיקר לייב, רדיו מוזיקה זה המקום שממנו אני מגיע, זה מאוד נדיר שעושים הקלטות, זה תמיד בלייב, אתה מגיע. אני תמיד שואל את עצמי, האם זה בלייב או מוקלט, זה בתוכניות רדיו, לפעמים יש כאלה היום שמשדרים מאולפן, עם איזה מצלמה או משהו, אז איך אני יודע אם זה לייב או מוקלט, כשלא רואים אף אחד, רואים איזה שעון או איזה משהו, זה בדרך כלל בגלים המקומיים. לעשות, כשאתה עושה שידור בלייב, כשאתה עושה שידור מוקלט, התחושה היא פשוט שונה לגמרי. איכשהו הידיעה שאתה יכול לעצור ולהתחיל ולתקן, היא הופכת את הכל לאדרנלין או אחר. זה כמו לעשות חזרות, ואחר כך לך להופיע לבמה. זה לא דומה, זה לא אותו דבר בכלל. זה כמו מופע לייב. כן, בדיוק, אני יודע, אני גם כמוזיקאי. מופע לייב לפעמים הוא אמת, ולפעמים הוא חצי בלוף. תלוי בהרכב. כי אתה יכול להקליט את המופע לייב. נכון. אבל אומנים היום, במיוחד הדור הישן יותר, שהופיע ולא אכפת להם, הוא מזייף יותר, הוא מזייף פחות, פתאום קולט היום שהכל כל כך נקי, והכל כל כך מסודר, ואתה יכול לשים אוטוטיון בהופעה. זאת אומרת, ההופעה נשמעה כמו הדיסק. היום גם בגלל שההופעה לייב היא מתוזמנת ביחד עם כל הוויז'ואל, אז יש הרבה פחות מקום לאילתור, ובואו נוסיף פה עוד 8 תיבות, או זה הרבה יותר מסובך. שלא נדבר שאלה שמנגנים עם קליק באוזן. הטונוס שונה. כשזה לייב, כשזה באמת לייב, גם בהופעה, ואני מניח שגם בפודקאסט וגם ברעיון, אתה באיזשהו סוג, לא של מי, בהתחלה יש לך פורפליי, אחר כך יש לך את שלב המגננה, שאתה בודק את הצד השני, או את הצדדים השניים, ואז אתה נכנס איזושהי נינוחות, אבל מתוחה. זאת אומרת, כאילו, אתה בטונוס כל הזמן. עוד ששם אתה עושה... טוב, אתם בעצם קיבלתם הצצה אל האורח של התוכנית שלנו עכשיו, עוד לפני שהצגנו אותו, למרות שכבר קראתם, אני יודע, כתוב בחוץ, זה פודקאסט, זה לא רדיו. רוני בראון, מיד אנחנו נציג אותך, אנחנו רק נאמר שמי שלא שמע את הפרק הקודם עם יזהר אשדות, פרק מרתק ומעניין, היה מקסים להתארח אצלו באולפן ולשמוע את התובנות שלו על מוזיקה וטכנולוגיה. רוני, תכף גם אתה תספר על הקשר שלך ליזהר, אבל בואו רק באופן רשמי נאמר שאתם על הפודקאסט על מוזיקה וטכנולוגיה, איתי באולפן נמצא דוד פרידמן, יזם הייטק שמרכז גם את תוכנית המוזיקה וטכנולוגיה וחדשנות בקריה האקדמית אונו. ואיתנו פה נדב, המגיש ועורך, סליחה, מנהל גלגלת, תמיד מתבלבל, לא יודע, טוב, נעשה קאט אחר כך. אני חושב שזה יהיה underrated להגיד על נדב. אני אומר, שמו הולך לפניו. שהוא איש רדיו, אני חושב שהוא קודם כל איש שאוהב מוזיקה. הוא מוזיקאי והוא מפיק. הוא אוהב מוזיקה אלטרנטיבית, הוא אוהב מוזיקה ש... זאת אומרת, הוא אוהב מוזיקה... אני מרגיש כמו בלוויה שלי. לא, לא, אני אבל חייב להגיד את זה, כי הוא אהב מוזיקה אלטרנטיבית די cutting edge בזמנו, שבחנה את גבולות המעטפת, ואני חושב שחלק מהאהבה למוזיקה זה הרצון הזה לבחון את גבולות המעטפת, ולא להסתפק במה שמשדרים, נותנים לך היום, משדרים לך היום, או אני אגיד את זה עכשיו שאני כבר לא בתעשייה, אני יודע, המבוצע של הגלגלצים והספוטיפיים למיניהם.
אז אולי אנחנו נדבר. זה נקודה יש לי, מעניינת לשיחה אחר כך. יש לי גם נקודה על נושא של דיסקאברי, אולי נדבר על זה. בסדר גמור. היום זה נושא חם בתעשייה. קרדיט אחרון, הפודקאסט... אני חושב שיהיה לי חדשות בשלכם. הפודקאסט מוקלט בשיתוף אונו מיוזיק, בית הספר למוזיקה של הקריה האקדמית אונו. וזהו, עכשיו אנחנו גאים להציג באופן רשמי את רוני בראון. שאלתי אותך איך להציג אותך, וכתבת לי... אחד משני המייסדים של אליקון, אוהב מוזיקה, טכנולוגיה, ומה שמחבר ביניהם. קצת ממעיט בערך עצמך אולי, אפשר לומר? תשמע, אתה יודע, אני מסתכל, אני ניסיתי לכתוב ספר. אתה יודע, יש לי פינה קטנה באיטליה, אמרתי לעצמי, אוקיי, זה הזמן להתחיל להתיישב ולהתחיל לכתוב. התחלתי לעשות כל מיני כרטיסיות וזה. ופתאום נעצרתי ואמרתי, אני פחות טוב בזה, מה שבלכתוב אפילו executive summary לחברת הייטק, כי אני לא בנוי לסיכומים. זאת אומרת, אני חושב שחלק מלהגדיר את עצמך זה איזשהו סוג של סיכום. אז תמיד השארתי את עצמי פתוח לגמרי בהגדרה. אמרתי שאחרים יגדירו אותי, כי אני לא יודע להגדיר את עצמי. אני עושה כל כך הרבה דברים של לנסות להכניס את זה לתוך קופסה, זה יהיה... לא פייר למה שאני עושה, וזה יהיה, ואם אני אגיד שאני עושה את כל מה שאני עושה, יגידו שאני מטורף או שאני מגלומן. אז אני מעדיף לקטין. אוקיי, אז תן לי טיפה לספר למאזינים, אתה שם מוכר מאוד בתעשיית המוזיקה הישראלית, אולי לא household name במובן הזה שאתה טיפוס של התעשייה ולא היית בפרונט, אז נספר שרוני בראון הוא באמת אחד מהאנשים שמלווים את עשיית המוזיקה הישראלית, מהמצב העוברי והקטן שלה, עד למקומות הכי גדולים שהיא הגיעה אליהם. הייתה לך יותר מיד ורגל בעיצוב תעשיית המוזיקה בישראל, בשינוי של מגמות, בגילוי של כמה מהכוכבים, והאמנים הכי גדולים. פורץ דרך. המוזיקה. זה לגמרי, לגמרי. ולפני שנזכיר את כל השמות, אני גם אומר שבשנים האחרונות יצא לנו מדי פעם להיפגש ולשבת ולדבר ולאכול, ויש בך גם משהו, תרשה לי לומר, אתה קצת טיפוס גדול מהחיים, קצת כמו איזה כוכב הוליוודי שאוהב כזה, כמו דמות מסרט. וזה מוזר, כי אתה לא מישהו אתה לא מרבה להתראיין, אבל מהניסיון של איתך, אתה כן אוהב לדבר, ואוהב לספר סיפורים, יש לך הרבה סיפורים מעניינים לספר. אז אני מקווה שעה, שעה וחצי הקרובות, אנחנו נשמע טעימה מהסיפורים האלה ומהדרך שעשית. מה שאתם רוצים, אני אגיד, אני רק בהמשך למה שאמרתי קודם, זה אולי ממשיך את מה שאמרתי. זאת אומרת, זה נראה לי לספר על מה שאני עושה, או לעצור רגע ולהתראיין. תמיד להתראיין נשמע לי סיכום. כן. תראיין משהו, תסכם. אתה לא אוהב נוסטלגיה. לא בא לי, אני לא, כאילו, אין לי שום געגוע אחורה. אני, יש לי תוכניות למאה השנים הבאות, אבל בוא, 30 בטח. לקחתי את זה. ויש לך, אני חושב שכן, פרספקטיבה מאוד מעניינת ומאוד חשובה וייחודית על תעשיית המוזיקה, גם בכלל בעולם, גם בארץ, גם על הנקודה הזאת שאנחנו נמצאים בה היום, לעומת איפה היינו, ובטח יש הרבה... מוזיקאים, מוזיקאיות בתחילת הדרך, או לא ממש בהתחלה, שמקשיבים לנו עכשיו, וכן יעניין אותם לשמוע מהניסיון שלך, איך אתה חושב שהדברים הולכים, לאן הם הולכים. אבל אולי כן תיתן לנו איזושהי סקירה קצרה. התחלת בעצם, לא נולדת בארץ, הגעת לפה בלי שאתה יודע הרבה עברית, הגעת לפנימיית הדסים, התגייסת ללהקה צבאית, נכון? פיתו אותי להתגייס ללהקה צבאית, כי כבר התקבלתי, או הבטחתי להורים שלי... היית צעיר והיית צריך את הכסף. שאני נשאר פה, כן. הבטחתי להורים שלי שאני נשאר פה, למרות שבאתי לשנה, בהבטחה שאני הולך ללמוד רפואה. וניגשתי מפחד, ניגשתי... דוקטור בראון, יא? יש כבר דוקטור בראון במשפחה, כולם... הרבה רופאים, והתקבלתי מהפחד גם לירושלים וגם לתל אביב. ובעצם במסיבת הסיום בהדסים, מפקד, קצין החינוך של פיקוד דרום היה אח של מישהו בהדסים, והוא בא. הוא ניגש אליי אחרי ההופעה ואומר לי, אתה בא אליי? אני מסתכל עליו, הייתה נמוך מני, אני מסתכל עליו. מודד אותו, מה זה אליך? אתה בא אליי ללהקה. אני אומר, לצבא? אני אומר, כן.
אמרתי לו, לא, אני הולך לעתודה. ואז התחיל, זאת אומרת, יכול להיות שאם הייתי יוצר, אם הייתי אומר לו כן, זה היה נגמר. אבל אמרתי לא, ואז התחיל איזשהו תהליך חיזור די מוזר, כי אני לא כזה כישרון, לא בתחום הזמר ולא בתחום הנגינה, שזה שני הדברים שיכולתי לעשות, למרות ששרתי. והוא המשיך לחזר אחריי. זה נגמר ש... הוא אמר, אתה צריך לבוא להיבחן? אמרתי, אני לא בא להיבחן. פעם הוא סידר לי באיזה יום שישי בקריה, שאני אבוא להיבחן אצל שאול ביבר ואצל רפי בן משה, שהוא היה אחראי על הנושא, על השמות האלה, אומרים משהו למישהו. ושרתי חצי, הוא אמר לי, רק תראה שאתה יכול לעשות סולמות, אמרתי לו, טוב, איזה שיר, עשיתי את חוזה לך ברח, גמרתי את העלייה, אמר, טוב, אתה יכול ללכת הביתה. זאת הייתה הבחינה שלי. אז כאילו, בדלתות המסתובבות, אז ככה הגעתי ללהקה צבאית. ומי היית בלהקה צבאית? עם חנה לסלו, מהשמות שמכירים. מעבר לזה, אני לא חושב שהיה מישהו שכל כך מוכר. שלמה גרוניך. מה? גרוניך. לא איתך? לא, גרוניך היה בעצם בבית ספר. גרוניך היה איתי בדסים. גרוניך היה איתי בדסים. גדול מני בשלוש שנים. ואז פאסט פורוורד, השתחררת מהצבא, ואיך הגעת בעצם לעבוד בחברת CBS? זה גם סיפור יפה. הייתי על סף סיום השנה האחרונה באוניברסיטת תל אביב, למדתי פסיכולוגיה וקולנוע. לא רפואה? לא. זה, אחרי זה כבר ויתרו לי. אמרתי, טוב, אני אעשה את הקיצור. למדתי פסיכולוגיה וקולנוע, וצריך להגיד שבתקופת הצבא, תלמה אליגון, אני מניח שהשם הזה אומר משהו לכולם, עכשיו זה חזר, תחתונים וגופיות, הייתה באה להתנדב לצבא, והיא עזרה לנו לעשות כמה תוכניות פיקוד הרום. האחרונה שביניהם, שאני כבר לא רציתי לא להיות בפרונט, ולא רציתי גם לא להיות לא בפרונט, עשיתי איתה את ההפקה של התוכנית השלישית של הלהקה. ומאז לא נפגשנו, זאת אומרת, מאז זה סוף הדבר הזה, ואז אני גרתי בשלמה המלך, היא גרה בויזל, זה אחד ליד השני, ובמקרה אנחנו נפגשים, היא לוקחת אותי לקפה ורד, אנחנו מתיישבים, ומתחילים לדבר, ואז היא אומרת לי, מה אתה עושה, זה לא משנה כל כך, מה שכן משנה זה שהיא עובד ב-CBS, עושה תקליטי ילדים, מפיקה תקליטי ילדים, ואז היא אומרת לי, אתה צריך לבוא ל-CBS. אני אומר לה, מה לי ול-CBS, כאילו... אני הולך לפסיכולוג, אני יודע מה אני הולך להיות, יש לי תואר שני, יש לי זה. לא, אתה צריך לבוא. הם מחפשים משהו שאני עד היום לא הבנתי, היא לא הבינה מה זה, אבל אני יודע שהם מחפשים כבר שנה ולא מוצאים. פתאום חשבתי, אתה. אמרתי, אבל מה הם עושים? אני לא יודעת, אבל זה אתה. סדרה לי פגישה, אמרו לי שאני הולך להיפגש עם הסמנכלית, ואני נפגש איתה, ו... היא אומרת לי, תחכה למנכ״ל, שהיה בעלה גם. ואני אומר לה, כמה זמן? אז אומרים לי, שעה. אני מתיישב בחוץ, ומחכה שלוש שעות, וכבר רוצה ללכת, ולא משנה, את הערב סיימנו בביתם, ליד הפסנתר וכל מיני, והוא אמר לי, אתה מתחיל לעבוד מחר. אמרתי, אני לא מתחיל לעבוד מחר, כי אני צריך לגמור את הלימודים, ואני, יש לי עוד, התחתנתי, ואני הבטחתי לי שתהיה לך דבש במקסיקו. לא, אנחנו צריכים אותך מחר. אמרתי, אני לא אבוא, אני אבוא אחרי ראשון לנובמבר, וככה היה, באתי אחרי ראשון לנובמבר, שלחו אותי לארצות הברית, התפקיד היה להקים מחלקת פרומו ב-CBS, פרומו. לא היה קיים. יש בעצם מילים, במילים אחרות למאזינים, שיווק. בעצם כולם... שיווק, יחס כל הזה. לפני שלוש שנים, כשיוניברסל נכנסה לישראל, אמרו, הנה, פעם ראשונה, שחברה בינלאומית פותחת נציגות בישראל, אבל בעצם CBS, אז כבר הייתה נציגות של חברה בינלאומית. חברה אמריקאית לחלוטין. כן, לא הייתה, זה לא היה מישהו מקומי ש... וגם יוניברסל וישראל, אני אומר את זה, שיגידו לי שיתקנו אותי אנשי יוניברסל נוכחים, יוניברסל וישראל פעלה בישראל כגוף של יוניברסל. השתמשנו בשם יוניברסל, הם היו, הם חלקים אצלנו, ובסוף, זאת אומרת, לא, הם החליטו לפתוח לבד, כי המחיר שאנחנו דרשנו בשביל לקבל את הקטלוג שלנו, היה יותר גבוה ממה שהיה כדאי להם, ואני מניח שהמחיר הוא נמוך יותר ממה שאני קיבלתי, וממה שאחרים יקבלו, כי המחירים רק עולים. אבל זה לא היה, אני לא מאוד מתרשם ממה שהם עושים פה. אני אומר את זה בצנעה. אבל כן, CBS הייתה הגוף הראשון, חברה אמריקאית,
בשליטה יהודית, זאת אומרת, וויליאם פיילי הקים את CBS רדיו, ואחר כך הקים את CBS מיוזיק. הייתה גם רשת, יש רשת טלוויזיה גם CBS. רשת טלוויזיה CBS שהייתה חלק מתוך העניין. CBS הייתה גוף ענק באותו זמן, זאת אומרת, פנדר פיאנוס היה שלהם, פנדר פיאנוס וגיטרס, סטיינווי היה שלהם, ספורט אילוסטרייטד היה שלהם. זאת אומרת, הם שלטו גם באמצעי הייצור, גם באמצעי ההפצה, וגם באומנים ו... המקום היחידי שהם לא היו בו זה הופעות. כן. אבל כל הדברים האחרים היה מקלאסי ועד כל הדברים האחרים. אנשים מדהימים היו באותו זמן. אז כן, זאת הייתה החברה, החברה היא הייתה כבר אז הגדולה ביותר, החברות היו בהווייתן אמריקאיות, כך ש... זאת אומרת, אחר כך פיליפס שצמחה ונהייתה פוליגרם ופולידור וכל הדברים האלה, זה תופעה הרבה יותר מאוחרת. ומזל מזלי שהתחברתי ל-CBS בתקופה שא' המצאנו דברים. כי פרומו היה מילה די גסה גם שם, באמת, באמריקה הכירו פיולה, וכל מה שהוא לא פיולה, אז כל מה שהוא לא... בוא נסביר למאזינים שלנו מה זה פיולה, נדבר על אלן פריד, רגע, שנייה... כן. אנחנו מדברים על שנות ה-60. פיולה זה עוד קודם, אני חושב, התחיל בשנות ה-50, עם הצמיחה של הרוק אנד רול, נחשף שיש שדרני רדיו שקיבלו שוחד כדי לנגן שירים של אומנים, והיה שדרן, אלן פריד נדמה לי, אחד השדרנים המפורסמים שקידם את הרוק אנד רול ברדיו אמריקאי, ואם אני לא טועה, הוא, אחרי שנחשף שהוא מקבל שוחד, אז הוא גם התאבד. אז אלן פריד זה דוגמה קיצורית, אבל הנושא של פיולה, עד 1969 נדמה לי, שזה התקופה שזה בהקשר לאיראן, זה ה-69, נכון? שמה? 69 או 79? 79. 79 זה המשמע החפפים. עד 1979, הנושא של פיולה לא היה מוסדר בחוק האמריקאי. וכתוצאה מזה שכאילו, זה היה מין גבולות כאלה ש... The cost of making business קראו לזה. ובגלל שאפשרו לחברות נשק וכל מיני גופים אחרים, היה ברור שבלי לעבוד מול ממשלות, מול כל מיני גופים, מול אנשי צבא, במיוחד מקומות כמו אפריקה, אתה לא יכול בלי טובות הנאה כאלה ואחרות. אז לא קראו זה ממש פיולה, אבל זה למען האמת, זה סוג של, אתה יודע, cost of making business, שהגבול בין להזמין מישהו לארוחת ערב, ובין להזמין אותו לארוחת ערב עם קוויאר, ועם דום פריניון, וגם עם בחורה בסוף הערב, הוא... זה כבר נהיה פיולה. וב-79 התגלו כל מיני דברים שקרו במסגרת העסקאות נשק שנעשו עם איראן, ואז הקונגרס שינה את החוק, ושכל נושא הזה של פיולה ושוחד למען, cost of making business, הפך להיות מאוד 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 מוגבל. ותעשיית המוזיקה בארצות הברית הייתה די מבוססת על הנושא הזה ש... משלמים. א', שכל מיני גופים אפלים, כמו לסבתא שלי הייתה אומרת ביידיש, פינסטר אלמנטן. נשמע כמו שם של להקה תעשייתית. כן. פינסטר אלמנטן, יא. פינסטר אלמנטן. פינסטר אלמנטן. היו בתוך, אתה יודע, מאפיה, אתה יודע, צ'ס, כל החברות האלה, אני מניע שקראתם, צ'ס, דומינו, שזה כל מיני... חברות של בלוז וג'אז וסול. בלוז וג'אז ויהודים והופעות וחלקם, זאת אומרת, חלקם מהמאפיה. מדהים כמה יהודים היו שם. אז הנושא של פיולה ושוחד היה חלק מתוך העניין. כמו שאומרים, you pay per play, אז היום זה הפוך, היום הרדיו משלם pay per play, אז שילמו לרדיו. אגב, עד היום בארצות הברית, זה אחת המדינות היחידות בעולם, שתחנות הרדיו לא משלמות תמלוגים לאומנים כשהם מנוגנים ברדיו. זה ארצות הברית, צפון קוריאה ורוסיה, כאילו זה די מטורף. הסיבה אגב מאוד פרוזאית, אתה יודע. לא. הבעלים של תחנות הרדיו בטלוויזיה היו אותם בעלים של חברות המוזיקה. לכן הם באו... כיס אחד לכיס שני. מה זה משנה אם אנחנו נעשה את זה? במקומות אחרים בעולם זה קורה, אבל פה במילא זה אותו כיס, אז מה זה משנה? אנחנו נשלם מפה לפה. מעניין. אוקיי, ואז NMC, CBS, אני קופץ בסיפור קדימה. CBS, אתה עובד שם במחלקת הפרומו? אני מכיר מחלקת הפרומו. כן. אני אחר כך, לוקחים אותי במחלקת הפרומו, זאת אומרת, אותו סיימון שמיט, שאני אזכיר את שמו, שהיה המנטור שלי, ואיש מדהים, גם כן יקר.
שלוקח אותי איתו, CBS הייתה בתקופת הגדילה שלה, כי זה היה חברות אמריקאיות, שהיו licensed, היו מיוצגות בכל מיני מקומות בעולם, כשהמקומות היחידים שהיה להם חברות שותפות, או שהן fully owned בבעלות מלאה, זה היה אנגליה, אחר כך יותר מאוחר אוסטרליה, וגרמניה באיזשהו שלב, אבל ברוב המקומות האחרים הם היו מיוצגים. והחליטו שהם רוצים לפתוח מערכת בינלאומית, והייתה החברה הראשונה שהתפתחה, שקנתה חברות, התמזגה עם חברות, או מזגה לתוכה כאילו חברות. כאילו חשבו גלובלית. חשבו לחשוב גלובל. כן. Act local, think global, זה המשפט שהגיע מתוך כדי העבודה הזאת. ואני חשבתי זה מהאינטרנט. כן, לא, התחיל כבר אז. ואני שרפתי, אתה יודע, החל מלהקים את... המרכז היה בפריז, שזה המרכז האדמיניסטרטיבי בלבד, CRI קראו, CBS Records International, ומשם כל הפעילות הזאת של להתחיל להתפתח, החל מלקנות חברה או להיכנס שותפים מחברה כמו Sugar, או CDG באיטליה, Sugar אחר כך הביאה את בוצ'לי וכל מיני דברים אחרים, ובסופו של דבר נפרדה מ-CBS, אבל חלקים ממנה נשארו, ועד, אתה יודע, וורנר קנה את פיליפאקי, והתחלת לראות מין תקופה כזו, כמו שעכשיו קונים זכויות, אז קנו חברות קטנות, מתוך ניסיון לחבר את הרפרטואר הסו-קולד אמריקאי, בעיקר, לרפרטואר מקומי, כבר אז הבינו את החשיבות ואת העוצמה של לוקל רפרטואר בתוך המכלול. ומה עשית בישראל ב-CBS? אני, הדבר הכי מפורסם, אני חושב, בתקופה שלך שם, אפרופו יזהר אשדות, הייתה עבודה עם טיסלאם, אלבום הראשון והשני. שזה הפעם ראשונה שיש מין להקה כזאת עם היסטריית המונים בארץ, נכון? התחלתי הרבה לפני, אתה יודע, החל מסוג של מעורבות מוקדמת. ההשפעה שלי התחילה יותר, באמת בתקופה הזאת פחות או יותר, זאת אומרת שהתחלתי להשפיע גם בצד הרפרטוארי. כי כל הזמן סיימון ניסה לשכנע אותי שחבל לבזבז את האספירציות האומנותיות שלי, כי האספירציות העסקיות שלי וההבנה שלי של תמונות גדולות הרבה יותר משמעותית בתחום העסקים, ולכן אני צריך לפתח חברות ולראות תמונות ולתת להם רעיונות ולראות איך הם מקימים ואיך הם משכפלים ואיך הם עושים. כי במחלקת פרומו אתה לא מחליט שום דבר, אתה לא מחליט איזה אומנים, אלא רק מקדם מה ש... פרומו די מהר, אחרי שנה אני חושב שהעברתי את זה לדני ריטני, והבאתי בין עוד בחורה שקוראה תמיאר, זיכרונה לברכה, שעכשיו באמת היה, היא נפטרה לא מזמן. ודי אמרתי גודביי פרומו. שלחו אותי ללמוד מה זה, איך עושים את זה, שלחו אותי בתחילה לארצות הברית, עד שאמרתי להם, חבר'ה, בין מה שעושים בארצות הברית, מה שעושים פה אין קשר. ואז הלכתי, ואז שלחו אותי לסקנדינביה, שזה הרבה יותר התאים והרבה יותר נכון, והייתי קצת בדנמרק, אבל רוב הזמן בשוודיה. תספר לי רגע למה אין קשר בין מה שהיה בארצות הברית למה שבארץ. זאת אומרת, תמיד מדברים על ההבדל בין תעשיית המוזיקה בישראל לבין העולם, ואתה חווית את זה בעצמך. תעשיית המוזיקה בעולם, לא רוצה להגיד בעולם, אבל ארצות הברית, לצורך העניין, שאלת, אמרת למה אין קשר. כי בארצות הברית זה regional, זאת אומרת, תחנות הרדיו הן בחלקם עצמאיות לחלוטין, יש המון תחנות רדיו. חלקן הן סוג של סינדיקציה, חלקן בבעלות רשתות גדולות. חלקן נגיד שייכות ל-CBS, חלקן למשל ABC רדיו, או NBC רדיו, או כל מיני קונגלומרטים אחרים, אני לא יודע איך קוראים להם היום, אבל CBS רדיו עדיין קיים. אז חלקן בבעלות, חלקן מסונפות, וחלקן חלק מאיזושהי סינדיקציה, וחלקן עצמאיות לחלוטין. ואז כדי להצליח היית חייב לעבור דרך הרדיו. היית חייב לעבור דרך הרדיו, וזה בדרך כלל היית, כמו שהיום מסתכלים באיזה מקום הטיק טוק עובד הכי חזק, או איפה התגובות הכי חזקות, אז הסתכלו, אוקיי, in what region, in what market are we breaking? ותוציאו משהו וראו איפה יש את הכי הרבה ספינים, ואיפה שיש הכי הרבה ספינים, דוחפים שם. עכשיו מנסים להגיע לעוד תחנות, מנסים לבנות אזור-אזור. כן. לא הכל מתפשט בבת אחת. ובגלל זה תהליך הצמיחה בארצות הברית של סינגל, אתה יודע, פה אתה מוציא סינגל, אתה מחכה שאחרי שעמדת בתור שלושה שבועות או חודש בגלגלץ ולא העיפו אותך, אז אתה מצפה שזה יקרה נורא מהר. שם אתה מתחיל בטריטור באזור אחד, במיוחד לברייקינג ארטיסט. אני לא מדבר עם ספרינגסטין, מוציא תקליט חדש, ודאי שמודדים אותו על פי איפה שזה לא עובד, זה בעיה. אבל אומנים חדשים, זה לוקח המון זמן. זה גם לא תלוי ז'אנר?
בארצות הברית שזה מחולה גם סגמנטציה של ז'אנר. גם תלוי ז'אנר, זאת אומרת, יש לך, כשאני מתכוון, השוק הוא מאוד, הוא מלטי דיימנשנל, הוא רב מימדי. גם פרגמנטד. גם ברמה של אופי המוזיקה, גם ברמת הטריטוריה, גם ברמת, אם זה קאנטרי, אם זה פופ, אם זה R&B, אם זה אורבן, אם זה כאילו, אם זה... אז מאוד מאוד מחולק. אם זה קלאסי, אם זה ג'אז, אם זה קרוס אובר. ובעצם המלחמה תמיד הייתה, אתה מראש מגדיר את הסוג של האומן, בסוג של האומן וסוג החומר שהוא עושה, אתה מגדיר את כמות השווקים שאתה רוצה להגיע אליהם. וזה משהו שמגביל קצת את האומן מראש, אתה כזה, כי אתה צריך להתאים לשווקים האלה. מגירות, זה עולם של מגירות. וכשדיברת קודם על לדחוף את המעטפה, אז אומנים שנכנסים לתוך מגירות, קשה להם להרחיב את המעטפה. קשה מאוד לצאת החוצה. אז אני הרבה יותר אהבתי את השוק פה, כי אתה יודע, החופש הזה, הפתיחות הזאת, שאתה יכול לעשות הכל, אתה יודע, אף אחד לא, אתה לא קונסיסטנטי, אתה לא קוהרנטי, אתה לא, לא, שטויות. הנה, עכשיו הייתי, ובל דיין הוציאה תקליט של... של דברים דתיים, של, של מוזיקה יהודית. ניגונים, כן. כן, זה מגביל אותה? לא. או שפתאום... הבנאים מחליטים לעשות ביחד, או שזה עושה פתאום קאברים. שבת החופש, אתה אומר. כן, יש את ה-freedom of choice. אז בעצם אתה... אני רוצה רגע להגיע לנקודה שטיסלאם מגיעים, אבל זה בעצם שאלה יותר רחבה, זה לא שאלה רק על טיסלאם. כי כש... אתה מדבר על אינפוט... שלך או של חברת הקליטים בעיצוב הדרך של אמן. כי יכול לבוא אמן ולהגיד, זו הדרך שלי ואני עושה אותה ולא מעניין אותי ולא רוצה התערבות ולא רוצה לנהל דיאלוג כזה או אחר עם מי שעוזר לי לממן את הפרויקט הזה, כי אני מאמין בחזון שלי, ולפעמים יש כאלה באמת אמנים שהצליחו וגדלו והפכו להיות בין האמנים המצליחים בעולם, ויש כאלה שלא, שהייתה מעורבות בעיצוב הדרך שלהם. ואיפה אתה רואה את ה... איפה אתה רואה אז את המקום שלך, או באופן רחב יותר? אני אספר לך על עוד דברים, בהמשך אולי על דברים שהייתי מעורב בהם, לא פחות חשוב מטיסלאם, אבל טיסלאם היא דוגמה מצוינת, כי זה כבר העניין... כי זה גם היה שוק בתולי כזה, עוד לא עשו דברים כאלה בארץ. השוק היה בנושא הזה בתולי, אבל זה גם מראה את הסוג של הטוטליות שבה אני מתייחס למשהו, את העומק של המעורבות. לא היה טיסלאם. היה דני בסן, איזר אשדות, יאיר ניצני, חבר'ה מגלי צהל, אז עוד לא היה גלגלת. דני לא בגלי צהל, ואיזר ו... ויאיר. איזר ויאיר. כן. בזמן שהם בזה, הם מתחילים לעשות, ובעצם רוצים לעשות תקליט לדני בסן. ויוצא תנו לי רוק ונרול. עכשיו, אני שמעתי את זה, וזה מצא חן בעיניי, כי אמרתי, אוקיי, זה... יש פה קטע. יש פה קטע, כי באמת היה עידן הדיסקו, עכשיו אתה יודע, אף אחד, אני מניח שכל מי מי שאוהב באמת מוזיקה, ולא אוהב, זאת אומרת, מי שאוהב מוזיקה, שהוא גם רוצה לקחת אותה הביתה, כי תמיד אמרתי, אין לי בעיה עם דיסקו, ואין לי בעיה עם דאנס, רק לא כל דבר שאתה, ציטטתי את דורון חפקין שפעם אמרה, לא כל מה שאתה שומע ברחוב צריך להכניס הביתה, בהקשר לשירי רחוב. אמרתי, לא כל מה שאתה רוצה לשמוע במסיבה, ושעובר לך דרך הרגליים, אתה רוצה להכניס הביתה, וזה לא חלק מהחוויה האינטלקטואלית שלך. אבל אמרתי, אז בעידן הזה, שהדיסקו היה מאוד בולט, הדאנס, ולא רוצה לקרוא זה רק, זה עוד לא היה EDM, אבל זה היה דאנס. כן. כל הדבר הזה של הדאנס, מבחינתי, מבחינת כל האלה שאוהבים מוזיקה, עד היום אגב, הוא על חשבון הרוקנדרול, או על חשבון מוזיקה שאני קורא לה, מוזיקה פנתיאונית אל מול מקדונלד של המוזיקה. טוב, זה עניין של הגדרות תרבותיות דוריות, אבל בסדר. לא הגדוריות. למה? כי עם הבנות שלי שומעות ביטלס כבר בצעירותה, נגיד הם 27-4, כבר בגיל 14-15 הם גילו את הביטלס, גילו. זאת אומרת, לא דרכי דווקא. מאיזה משהו, סדרה שפתאום הביאו, וזה מבחינתם היה משהו חדש ונשמע טוב. מבחינתי פשוט I Feel Love של דונה סאמר, הוא חשוב באותה מידה כמו כל הקטלוג של הביטלס. אבל כמה כאלה יש? יש הרבה. זה גם השאלה, גם חלק מהשאלה... גם Love to Love You Baby, וגם שזה סוג של breakthrough, אנחנו בדונה סאמר. וגם שאתם מענום פלו, אתה יודע, באותה מידה, זה הכל breakthroughs ו... כן, אבל אני חושב שאתם מסתכלים על זה יותר כעל novelty records, ואני מסתכל על זה כעל אבן דרך משמעותית שעיצבה את המוזיקה שנים קדימה,
וזה גם עובדה שזה השפיע על יוצרים כמו דיוויד בוי ובריין אינו, וכאילו האיזון פה איזון חוזר, והחלוקה של מוזיקה לגבוהה ונמוכה היא חלוקה הרבה פעמים מאוד... חס וחלילה גבוהה ונמוכה, אני מעולם לא באתי... או זמנית ועל זמנית, זאת אומרת הרבה פעמים... זמנית ועל זמנית זה אותו מי. הרבה פעמים אתה מגלה, זאת אומרת היה פעם איזה כזה, ואני אומר את זה כמנהל תחנת רדיו שמשדרת הרבה מוזיקה של פופ מפעם, שאתה מגלה ששירים שפעם נחשבו לאיזה פופ כזה שבא והולך, אז נכון, באמת הרבה מהמוזיקת פופ היא מוזיקה... אבא היא הדוגמה הכי טובה. אבא היא דוגמה של משהו שבאמת הוא לא קיבל ריאביליטציה, אבל גם שירים שהם נעשו... אבא בזמנו גם היה... אני חושב שגם בפופ היא נחשבה מאוד טובה, מאוד איכותית, בזמן אמת. זה היה פופ מאוד טוב, אבל זה לא היה היי מיוזיק, אתה יודע. אוקיי. היום, אתה יודע, בוא, זה גם בזכות... לעבודה שהם עשו על הקטנות. ביורן וכל החבורה. אבל גם הרבה שירי פופ, שבפעם נחשבו כאלה שירים שאף אחד לא נתן להם יותר מחיי מדף של שבועיים שלושה, נשארו, הם הפכו להיות נצחיים. כי התרבות היא מאוד לא צפויה, ואי אפשר לדעת איזה דברים יישארו ואיזה דברים לא יישארו, לעומת, לא יודע, אני אתן דוגמה מאוד קיצונית, של הרבה רכבי בשנות ה-70, היה את הרוק המתקדם, להקות פרוג-רוק, שכאילו כולם הסתכלו עליהם אז באותה תקופה, בתור איזה מין אומנות נשגבת. אמרסון, לייק ופלמר. הם עושים סולואים על 7/8, איך הוא מנגן מהר. וכאילו, שום דבר לא באמת נשאר מהתקופה הזאת, מבחינת... לגאסי. לגאסי, כן, זה היה והלך, כאילו בתור איזה מין, כמו איזה גחמה אומנותית כזאת של התקופה. תשמע, יש דברים שהופכים להיות לחלק מהנצח, אם אתה רוצה או לא רוצה, או... גם נצח הוא דבר סובייקטיבי, אתה יודע, בשבילי נצח זה קראפטוורק, אבל גם. נכון. ובשביל אחרים יגידו מה זה. אבל כל אחד יש לו את הדברים שלו, ואני חושב שיש איזושהי הבחנה, דעתי, שכן ניתן לעשות בין דברים שהופכים להיות לפנתיאון, ונכנסים לתוך הזיכרון הקולקטיבי, ולדברים שאתה יודע מראש שלא, שהם לא יישארו. וכשהתכוונתי לדיסקו, לא התכוונתי לדונה סאמר, וגם לא התכוונתי לדברים המלודיים שבאו מהאזורים של אירופה, אלא התכוונתי לדיסקו גרוב דאנס אמריקאי שהוא מוב בייסט, שהוא בייסליין בייסט, ושהוא אין בו שום דבר, הוא עובד על הרגליים ועל הבטן ועל שום דבר מעבר לזה. דונה סאמר, הדוגמה שהבאת, ואני מתחבר לזה, היה בזה גם משהו, היה בזה משהו מרגש. אתה גם רואה שהיא האמינה במה שהיא עשתה, יש פה ארטיסט מאחורה, זה לא סוג של וויס של דיוויד גטה, הביא מישהי שתשאיר לו ושוכח לכתוב את השם שלה אפילו, לטוב או לא. אוקיי, אז עבדת עם טיסלאם. אז טיסלאם זה היה המצאה של משהו, ואז החלטנו שאנחנו עושים מזה להקה, והתחלנו לרכז אנשים. ואתה יודע, באולפן עבדנו עם יושי שדה, אז הבאנו את יושי שדה. וחיפשנו תופף, אתה יודע, וכל מיני... עשיתם את סמי. סמי אבזרדל הגיע מקריית גת, אתה יודע, בגלל ש... לא היה מישהו לפני? כאילו בראשון לא, הוא תופף. הוא תופף. גם בראשון? כן. ברוק אנד רול? כן, כן. לא, בטורי רוק אנד רול, אני כבר לא זוכר מי זה היה, אבל זה היה אחד, בהקלטה של טורי רוק אנד רול, זה היה אחד המתופפים ה... האולפנים. אחד הסטודיו... כן. אחד החרב להזכיר. אני חשבתי כאילו, המחשבה הייתה שאם... שיר פה, כמו טורי רוק אנד רול, גימי גימי רוק אנד רול, כמו שקראנו זה אחר כך באנגלית, אפשר לעשות עבודה גם בחול, כי הנושא הזה של הסובה, ואני לא, גלשנו, we sidetracks, כמו כל הסקנים, לאיזשהו משהו, פתחנו ענפים קוראים לזה, לאיזה משהו שהוא, האם דיסקו טוב או לא טוב, מה זה פנתיאון או מה לא פנתיאון, אבל הרפרנס המיידי, הוא שבעיקרון, תנו לי רוק אנד רול, דיבר אליי, כי זה פתאום לנסות, לחזור לרוק אנד רול, ותמיד אמרו, לא תחזיר את הרוק אנד רול. ואני אמרתי, הרוק אנד רול will stay forever. ולא משנה אם ייכנסו דברים אחרים, זה תמיד יחזור בקונפיגורציה כזאת או אחרת. אני אשים פה כוכבית, למי שרוצה לשמוע עוד, יש פרק מצוין על השיר הזה בשיר אחד, בפודקאסט שיר אחד של התאגיד, על טיסלאם, מעניין להקשיב ולקבל את הסיפורים. כן, סליחה, תמשיך. שמעתי, כבר דיברתי על זה עם איזו, אני חושב שיש שם חצי אמיתות, אבל זה לא משנה. אתה אומר, חלק זה אגדות, אין מה לעשות. It makes a good story. It's a good story. יש שם דברים נכונים, אבל יש שם התעלמות מסוימת מדברים אחרים. אבל בעיקרון התחלנו, חשבנו שנעשה מזה משהו בינלאומי, והצלחתי להביא איזושהי חברה לסקנדינביה שהייתה מוכנה להוציא את זה, וחברה ביפן. התחלנו לעבוד. אבל
במחשבה הייתה בכלל באנגלית בשלב הראשון? המחשבה הייתה לעשות, כן, עשינו את התקליט באנגלית. כי חשבתם שמה שבארץ לא יהיה שוק לדבר הזה, שהאוזן הישראלית לא מספיק בשלה? לא, חשבנו שזה מדבר עברית מצוין. אבל זאת לא להקה ישראלית בהוויה שלה, אתה יודע, אתה יודע מאוד טוב להגיד שמשינה היא להקה ישראלית. אבל עוד לא היה אז משינה. לא, אני אומר, היום בדיעבד, אתה יודע להגיד שכברת זאת להקה מאוד מאוד ישראלית. אתה יודע להגיד שבנזין, אולי בזכות יעקב ובזכות יהודית שהייתה מעורבת בהתחלה, ובטח הנגינה של פוניקר שהיא מגיעה אמנם מהאגן, אבל שזה יכול להיות, שזה סוג של להקה ישראלית, אבל טיסלם בהוויה שלה לא הייתה להקה ישראלית, זאת אומרת, יד ניצני גר בסוביון, ואיזר גר בנוף ים, ואתה יודע, זה היה... וגם הוא גר הרבה שנים בחול. הוא גר, כן, אתה יודע. אז כאילו היה, והיינו, אתה יודע, היינו יושבים ומתייעצים, מי היינו מתייעצים, מגיעים לסוויון, הולכים ליואב גרם, חושבים ביחד איך עושים את זה ומה עושים, ואז יואב פה נסע לאמריקה, ואז החלטנו שאנחנו הולכים לעשות את זה, חלק מהעבודה באולפן שם, ואז אמרנו, לא, זה לא מספיק, נלך לצ'רוקי, כי בצ'רוקי הקליט טום פטי, ואז אני הייתי, בשבילי טום פטי היה אז, אחי, אני יודע, היה שם רפיג'י וכל התקופה הזאת, אמרתי, זה אני רוצה. זה אני רוצה, ואז התחלנו לחפש משקיעים, וחיפשנו ומצאנו משקיעים, כאילו ממש עבדנו על זה כמו סטארט-אפ, ואני בתוך CBS, ואז מגיעים למסקנה שהמשקיע העיקרי, התחלנו כבר את העבודה, עשינו את העבודה כאן, קיבלנו תקציב מ-CBS, CBS אמרו, בצדק, אתה יודע, אנחנו עושים מוזיקה לישראל, אם יבוא אחת מסניפי CBS בעולם, ויגיד, let's do it together, יאללה, אבל אנחנו יכולים לממן פה. אבל בכל זאת החלטנו ללכת, כי מהלנו, אז החלטנו ללכת לצ'רקי, ואז אנחנו תקועים עם חוף של כמה עשרות אלפי דולרים, בלי יכולת להוציא את המאסטר. ואז אבא שלי is bailing it out, כן? באמת? כן, וזאת הנקודה שמעולם לא נכתבה, כי בלי אבא שלי או בלעדיי, בטח לא היה טיסלם ולא היה שום דבר. אז כאילו, אתה יודע, עזוב, מעבר לעובדה שבלי הדחיפה הזו והבחירה של החומרים והכתיבה של החומרים, זה נכון שזה בא מבפנים, אבל זה היה סוג של co-production לתוך הדבר הזה, למעורבות אינסופית, ואני מודה, כבר התחלתי אז להסתובב הרבה בעולם, אבל המעורבות הייתה מאוד מאוד גבוהה. ואתה להם מנהל. ואתה היית אחראי גם ללוק של איך הלהקה נראית, זאת אומרת, הם הביאו קצת איפור פתאום להופעות, הם לא... בוודאי, כולל הצילום של העטיפה הראשונה עם ההשתקות במראה, שהיום זה פחות היה... היום זה לא היה עובר, כן, כי הייתה לא לבושה. אוקיי, אז בואו נקפוץ שנייה. אבל טיסלם, זאת אנקדוטה שאולי מבהירה את העניין ש... כשאתה חושב להקה, אתה חושב גם שיווק. אתה לא יכול לקחת להקה ולהגיד אמנות נטו. אתה יכול. אגב, זה מה שאנחנו טוענים, ופה יצא לי הרבה, גם בפרקים הקודמים דיברנו על זה, שהאומנים עצמם, המוזיקאים עצמם, הם לא תמיד מבינים את זה. אנחנו לא, אנחנו באומנות, ולא צריכים את החלק של הביזנס, ואת החלק של השיווק. המוזיקה תדבר בעד עצמם. כן. שילכו לאקדמיה, ללמד אם רוצים. אקדמיה, לבית הספר שחסרים מורים. Wherever they want to go. כן. אבל בטח בלהקה, כי אומן יכול, אתה יודע, לאומן אתה תמיד יכול להגיד, לפני בווידאו, and kill the radio star, אז בטח אפשר היה לעשות דברים גם בלי... אז מה ההבדל בעצם, אני אשאל שאלה פרובוקטיבית בכוונה, בין להקה כמו טיסלם, נגיד לצורך העניין, שאתה אומר יש פה גם שיווק, יש פה גם עטיפה, יש פה גם מחשבה איך להוציא את הדבר הזה החוצה, לבין סתם להקת בויזון, כאילו, להקת בנים, וויט וויט וויט, כאילו הלהקות האלה מהסוג הזה. איפה אתה, אני מניח שזה ספקטרום. טוב, זאת שאלה פשוטה. כן. זאת שאלה פשוטה, כי אתה יודע, בויזון אמנם אחר כך... הג'ינג'י המשיך לכתוב דברים לעצמו גם, והפך להיות גם ליוצר, איך קראו לו לה... ג'סטין? טימברלייק? לא, הג'ינג'י מבויזון. בויזון זה מאירלנד, לא? אני, סליחה, אני פשוט כרגע יש לי פירה של להקות בנים בראש, ואני כרגע לא זוכר. בויזון זה הג'ינג'י שאחר כך נהיה גם סולן קצת, שכחתי את השם שלו, אבל להקה אירית. זאת אומרת, ההבדל הוא... ש
טיסלאב היו סינגר סונגרייטרס, וכאילו העבודה הזו של ביחד הייתה קודם, let's stay the singing songwriting, נמקד את זה לאיזשהו סוג מסוים של דבר, נתאים את זה לקהל יעד, כי אתה לא יכול להתפזר יותר מדי. רונן קיטינג. רונן קיטינג, כן. ואתה יכול, זאת אומרת, ואתה, וזה היה די, אתה יודע, מי סמוקינג אין דה בויז רום, שהפך את בעצם, שהפך למעשנים ביחד, שני השלגר יותר גדול בעברית, משמע במקורו באנגלית, אבל כאילו, הפקג'ינג הוא חלק מה, הוא חלק מההוויה, אבל זה להקה של סינגר סונגרייטרס, והיה שם גם מיוזישנשיפ, שהנגינה, והמיוזישנשיפ, לא משנה ש... יער מנגן כמו הנכד שלי, אבל עד היום... הוא טוען ככה גם, זה בסדר. זה בסדר, לא, אתה לא, יודע. הוא לא מתכחש. וזה, אבל זה עדיין נתן, גם החוסר וירטואוזיות נתן איזשהו צבע, שזה הכתיב, המגבלה הכתיב הצבע. ועוד שבויזון זאת להקה, שאתה בוחר אנשים ספורדים לחלוט. אבל גם בבויזון וגם באנסינק, שמשם מצאת ג'סטין פרילה, וגם בטייק דאט, ובהרבה מהלהקות בנים האלה, אפילו תיקח את הסתם, את ג'קסון פייב, שגם התחילו כזה להקת בנים, צמחו משם כמה מכוכבי המוזיקה הגדולים ביותר בכל הזמנים, שאי אפשר להתכחש לכישרון שלהם. אבל באמירה הזאת שלך יש את התשובה. כוכב? כי בויזון זה חבר'ה מדבלין, או מהסביבה של דבלין, שהלכו ועשו בחינות, ועשו להם, וראו כמה הם יודעים לרקוד, וכמה הם יודעים לשיר, וכמה הם יכולים לשיר ולרקוד בבת אחת, וכמה הם יכולים להסתלם טוב בלי חולצה. אותו דבר ב-NSYNC, בסדר, NSYNC כבר היה קצת יותר גבוה, כי ג'סטין הגיע מדיסני, כבר היה לו היסטוריה קצת, הם ידעו שיש להם גם איזשהו recognition value, הוא התלבט בדיוק מה הצעד הבא שהוא עושה אחרי שהוא גמר להיות ילד בדיסני, ואז הביאו אנשים שעטפו אותו בצורה אחרת. אבל להקות בנים by definition זה בוא נעשה בחינות, בוא נבחן את הטובים ביותר, בוא נוודא שיש לנו אחד ג'ינג'י, אחד בלונדיני, אחד שחור, אחד מוצר, כזה. זה מוצר שנבנה להיות מוצר. ונבנה כן, מוצר. והמוזיקאים הם חלק מהמוצר. חד משמעית, בגלל זה הבאתי גם את הדוגמה הקיצונית הזאת, והצגתי את זה כשאלה פרובוקטיבית, אבל... לא פרובוקטיבית. אבל גם טיסלאם, לצורך העניין, אתה אומר כן, גם טיסלאם היא הייתה מוצר. אמרת את זה. טיסלאם... התייחסנו לזה כפרודקט. אני אגב מעולם לא הרגשתי פגוע כשאמרו על משהו שהפקתי או משהו שעשיתי או משהו שהייתי מעורב בו. It's a product. כי זה מוצר. אומן לפעמים נעלב. אני פרודקט? אתה לא פרודקט, אבל התוצר שאתה מוציא הוא פרודקט. ואם אתה לא יכול להמציר את זה, להפוך את זה למוצר. זה נקרא תעשיית המוזיקה. ואני אגיד יותר, אם לא פרודקט, בטח מותג. זאת אומרת, אם הוא פרודקט טוב, אז הוא גם יהפך למותג, ואז יישאר לגאסי. פרודקט, ברנדינג, כל הדבר הזה הוא חלק מתוך ה... זה לא, זה כאילו לבוא ולהגיד, מה, אתה הופך אותי למוצר. והתשובה היא, תשמע, לא הופך אותך למוצר, אבל הזכות שלך, בוחרים את אלה שנמצאים כבר בתוך המגרש, אלה ששילבו כרטיס כניסה ומבינים מה קורה פה במגרש. בעצם העובדה שבאת לפה, כבר בחרת. השיחה הזאת היא מאוד מעניינת, והיא לוקחת אותי לכל מיני כיוונים, שאני כאילו בראש אומר, טוב, אנחנו נשאל את זה אחרי זה, כשנסיים את הסיפור ההיסטורי, אבל להליקון וזה, אבל אולי כן נעשה פה רגע קפיצה קדימה. בעצם כשאתה מדבר על מוצר, זה לוקח אותי לשני מקומות. שאלה אחת זה, מה קורה בעולם שהוא לא תעשיית המוזיקה? כי אתה... היום מעורב כיזם בחברות טכנולוגיות שמתעסקות בפיתוח של מוצר מוזיקלי פחות או יותר, ורציתי קצת לשאול אותך על מה ההבדל בין לעבוד עם מוצר שהוא לא אנושי, לעומת מוצר אנושי שזה להקה או אמנים, והשאלה השנייה, אני מציג גם אותה עכשיו שנתייחס אליה אחר כך, זה בעצם היום תעשיית המוזיקה יש תחושה, שיש הרבה פחות השפעה של תעשיית המוזיקה על יצירת המוצר, זאת אומרת, המחלקות של ה-A&R הרבה פחות מעורבות בעיצוב האומנותי של המוצר, של הלהקות, של האומנים, כי יש להם פחות את היכולת לאורך זמן
לעצב וללוש אומנים אל פי תפיסתן ועל פי הניסיון שלהן אל מול השוק, בגלל כל השינויים שקרו, בגלל הסושיאל מדיה ושירותי הסטרימינג וכן הלאה. אז יש פה שני עולמות של שאלות. זה לא שתי שאלות, זה שני עולמות. אז אתה רוצה שאני אענה על השנייה קודם או על הראשונה קודם? מה שאתה רוצה. נתתי לך את אפשרות הבחירה. אוקיי, אז אני אתחיל בטכנולוגיה. אוקיי. אני לא איש טכנולוגי. מעולם לא למדתי תכנות. אבל בגיל די מוקדם הבנתי שאם אתה יודע להגיד, אם אתה יודע מה אתה רוצה. בדיוק. ואם אתה יודע להגיד למישהו שיודע להכין את מה שאתה חושב שאתה רוצה, מה אתה רוצה שיעשה, אם אתה מכניס משהו מצד אחד, אתה יודע להגיד מה יצא בצד השני, אז כל מה שקורה באמצע, זה כן עניינך, כי אתה צריך לפקח על זה, אבל זה לא, אתה לא בהכרח צריך לדעת לעשות את זה. אז תמיד הדברים שהרגשתי שהם חוסר בעולם הטכנולוגיה, או היה לי את האינסטינקט הזה, גם בעשייה עסקית בעולם המוזיקה, וגם בעשייה טכנולוגית בעולם המוזיקה, לבוא ולהגיד, זה נכון, וזו טעות נוראית. אתה יודע, סתם לדוגמה. כשהייתי, שיוניברסל עוד לא יוניברסל, זה עדיין היה פוליגרם, אז הם החליטו, כחלק משירת הברבור של עולם הקסטות, שכאילו הלך ונעלם, החליטו להוציא את ה-DCC, לא יודע אם מישהו זוכר פורמט כזה, היה דיג'יטל קומפקט קסט. ולקחו לדיג'יטל קומפקט קסט, מישהו, זאת אומרת, החליטו מי ימכור, מי יהיה הפרונט שלנו, זה היה בדיוק, אז הם החליטו Dire Straits ו-Brothers in Arms בדיוק יצא, כנראה חלק בתוך העניין. ומזמנים את כולנו להילברסום, אולמה, לא יודע, של פיליפס, מלא אומנות יקרה, ואת כל פוליגרם ומנכלים וכל זה, ומשיגים לנו את ה-DCC, עם מרק נופלר ועוד מישהו, ומסבירים מה זה דיג'יטל קומפקט קסט, ואני מסתכל על זה, ואני אומר, אלוהים אדירים, אז הרי שני גלגלים שמסתובבים, יש פה מתכת שנמצאת כזו, או שהסרט הוא דיגיטלי, זה לא משנה בכלל, כי אנחנו, וכבר העולם הוא העולם של פלופים, ושל עוד דקה הרד דיסק, ועוד כל מיני כאלה. זה היה משהו כמו הדת? זה היה משהו... זה היה, נראה היה כמו קסטה. אז הדאטה היה ככה, לא? דאטה היה יותר קטן. דאטה היה יותר קטן, דאטה יותר קטן ויותר רבה. היה בדרך עוד שנראה כמו קסטה. לא, פה, זה לא בדרך, זה אחרי הדאטה. זה אחרי הדאטה. אוקיי. אבל בוא נגיד, העיקרון של הדאטה, של הדיג'יטל טייפ, אתה מסתכל על זה, ואתה אומר, זה קסטה, היא רק נראית יותר טכנולוגית, כי היא הייתה עטופה במתכת משני הצדדים. יותר יקרה בהרבה. ואתה רואה שזה סגור, כאילו הסרט עצמו לא חשוף. ואז שאלתי את השאלה, אמרתי, חבר'ה, בואו... שאלה ממש חשובה. היה אפשר להכניס עיפרון ולסובב את זה, או שלא? אפשר היה, אני מניח. את הדיג'יטל אודיו, אוקיי. אני לא יודע, אבל אני מניח... כן, כי זה היה... זה כאילו, היה בזה... מי שחשב... הרעיון הגאוני שמי שחשב עליו במלכות, זה שהיה לזה backwards compatibility. זאת אומרת, אם היה לך קסטות, יכולת לנגן על המכשיר ש... של הדיג'יטל אודיו. של הדיג'יטל אודיו, גם את הקסטות אחורה. כאילו זה סוג של יאללה בוא, זה סוג של קונטיניויטי, ואמרתי, אבל אלוהים העולם הולך למקום אחר, זה לא גלגלים שמסתובבים, ולא משנה אם... ולא סרט. וזה לא עבד, אבל האינסטינקט שלי, זה לא יעבוד, ואמרתי להם את זה גם, מרק נופלר הזכיר לי את זה אחרי שנים, אנחנו ביחסים לא רעים. אני אגיד את זה... הוא הזכיר שאמרתי בפורום הזה של 300 איש, אמרתי, חבר'ה, אני לא מבין מי, לא יודע מה זה היה... 80 ו... סוף ה-80s כזה. כן, 88. דעתי זה תחילת ה-90s אפילו. תסתכל מתי יצא Brothers in Arms. העולם לא הולך לשם. העולם, מי עושה את זה? אתה יודע, אז הוא לא הכיר אותי, זאת אומרת, מרק, אבל אחר כך חברים ושותפים הכרנו ועוד עשינו כל מיני דברים. הוא אמר לי, אני זוכר שאתה אמרת את זה. וזה היה, וכנל במקומות אחרים, וכנל, אני חושב שגם בלאתר חורים, או להבין איפה הבעיות נמצאות, וזה יוביל אותנו בהמשך, גם לדברים שאנחנו מדברים, שאני מקווה שנספיק לגעת בהם, שזה היום, והעתיד, וההווה, ואיפה החורים, ואיפה אנחנו נמצאים, ואיפה הבעיות, ומה קורה ב-Generative AI, ומה קורה
בתחומים אחרים של AI, שאנחנו קוראים, אני טבעתי את השם Augmentive AI, כי אני חושב ש... איך אומרים, לזה התכנסנו לדעתי. שזה Augmentive AI, שזה העזרה, AI שמסייע, וכל שאלות המפתח של מה זה AI, כמה מתוך ה-AI שעושים היום ב-Generative AI הוא מותר, כמה הוא אסור, אני לא מדבר על החקיקה של היום, על החקיקה שתהיה מחלתיים, כי הכל הרי נדגם, והטריינינג נעשה על הפנתיאון הנוכחי. אפשר להיכנס פה לשיחות של 3-4 שעות, אבל אני אנסה לתמצת את זה בהמשך. אז אני רק, אני אחדד משהו... האינסטינקט הזה. בדיוק, האינסטינקט, כי אני רוצה רק, שנקרא, לתת לך את הפידבק על זה, האינסטינקט בסופו של דבר, שאנחנו מסתכלים גם בפסיכולוגיה, גם בזה, אינסטינקט בסוף הוא לא סתם, רק תחושת בטן, הוא בא מניסיון בסופו של דבר. ניסיון, הבנה, היכרות, אז נראה כאילו זה אינסטינקט, אבל זה ברור שמבוסס על משהו, כבר היית שם, ואז בעצם אתה אומר, בעצם מה שאתה אומר, וזה בדיוק כמו בעסקים וכמו בסטארט-אפים, זיהית את הצורך. וכשאתה מזהה צורך, בסופו של דבר, ובאמצע אני יודע מה אני רוצה לקבל, או אני מזהה את הצורך ואת הבעיה, ואת הפער, אנחנו אומרים, הבעיה היא עם כל ההמצאות, אז שם זה, וזה נכון במוזיקה, אז על הרקע הזה, אני אשים סוגריים, אני יודע, כל אחד חושב, אני נוסע בפורשה, נוסע בזה, חושב שזה מתעשיית המוזיקה, אז אני אומר לכם, קצת, אבל זה לא בא משם, זה בא מעולם הטכנולוגיה בעיקר, ומהפעילות שעשיתי יחד עם קונברס, וזה כבר אז, יכולתי לזה, אני אגיד זה בכמה משפטים, זיהיתי את הצורך, שיהיה בעתיד, אז היינו בסיטואציה מה שאני קראתי access, שזה היכולת המיידית לגשת לזה, אל מול מה שזה היה אז, היית צריך לעשות דאונלוד בלילה, כדי שתוכל לשמוע משהו, ואמרתי, זאת נכות זמנית, הטכנולוגיה תשיג את זה. לכן באתי ואמרתי, בעתיד הנראה לעין, יהיה צורך במערכת או במשהו, שידע לגשר בין בעלי התוכן לבין המשתמש, ולאפשר לו לקבל את כל הדרך, איזה סוג של דאטה אתה רוצה, באיזה quality, האם אתה רוצה את זה שזה יהיה באיכות 320, או שאתה רוצה את זה lossless, או שאתה רוצה את זה ב-16, לא משנה. ואמרתי, את זה מישהו יצטרך לתרגם. עם זה ניגשתי לקונברס, ואמרתי, בואו ננסה להקים מערכת שהיא תהיה ההאב הגלובלי של כל המוזיקה בעולם, כי חברות המוזיקה לא בנויות לזה. חברות המוזיקה בנויות לעשות מוזיקה, וחברות הטכנולוגיה, אלה שיהיה חברות הטלפוניה, או ספוטיפיים בעתיד, הם ירצו להיות הקשר, זאת אומרת, ה-B2C, בלי להתעסק בכל מה שמסביב. בתוכן. והצלחתי לשכנע אותם ואת דסקש וזה, והקמנו חברה שקוראה קונברס מדיה, שבסופו של דבר עצרה את התהליך הזה באמצע, התחלנו אותו והוא הלך לא רע, אבל זה היה מאוד יקר, זה מאוד יקר התהליך עצמו, ובדרך יצאה טעות, אתה יודע, טעות במרכאות, שהיינו צריכים לסמפל 30 שניות, כדי שידעו מה. ואז הגענו למסקנה שבעצם היתרון היחידי שיהיה לנו לאורך הדרך, זה אותם 30 שניות, שהן בלתי ניתנות להעתקה, כי כל דבר אחר, אתה יכול לעשות סייד לודינג וכו' וכו'. ועוד בקונברס היו כבר בכל, היו עם הקומפקים שלהם בכל מקום, רקים של קומפקים בכל מפעילי הטלפוניה בעולם, כי מי שלא יודע מה זה קונברס, הם התעסקו בתאים קוליים, הודעות קוליות וכו' וכו'. ואז הגענו, ואז הם עצרו, ובעצם הקימו את VoiceCD, ש-VoiceCD זה מה שהפך משך הזמן כשאתה מצלצל ושומע מוזיקה אצל מישהו, מה שקוראים ringback tone, אני לא יודע כל מה זה. ringback tone, true tone, כל הדברים האלה. לא, ringback tone ו-true tone כבר היו. אוקיי. אבל אני מדבר ringback tone, שזה המוזיקה, השיר עצמו, שאתה יכול לקבל שהוא מאפיין אותך. אוקיי. זה עד היום קיים. זאת אומרת שזה... אתה מתקשר למישהו, אתה שומע בזמן המתנה. אתה שומע שיר. שיר המתנה, קוראים לזה. בקונברס עשו על זה הרבה מאוד כסף, לא משנה, הפסקנו את הפיתוח, הם קנו אותי את כל החלק שלי, אני הייתי בחברה, זאב שליק, לא יודע אם הכרת אותו, שהיה אחר כך באיזה שלב מנכ״ל CBS אחרי שהוא היה בקונברס, וכל אחד מאיתנו, אתה יודע, יש לו דירה באילת, יש לו דירה בישראל, יש לו דירה בפורטו, אז אני מניח שנשאר לו 2 שקל. מהפעילות הזו. מהפעילות הזאת. זאת אומרת שהטכנולוגיה יש בה... הנטייה היא שמי שמתעסק בטכנולוגיה ומרוויח כסף בטכנולוגיה, גם נוטה לבזבז אותו מהר, כי אתה רוצה להמשיך להיות מקושר. אבל
התשובה היא שבסופו של דבר, היכולת הזאת לאתר צרכים היא מעבר לאינסטינקט, אני חושב, היא משהו שהוא... יש אנשים שיש להם את זה, ויש אנשים שאין להם את זה. יש כאלה שמריחים נפט, ויש כאלה שאין להם... אני לא מריח נפט. את כאילו היית בתעשייה הזאת. אני חושב שאינסטינקט זה בסוף צבר של... וגם איך המדע מוכיח, בסוף זה הרבה מאוד ניסיון. שמצטבר לזה שאתה כן יודע מה זה או לא, כי כבר ראית הרבה דברים, ובסוף אתה מקבל איזה תמונה כללית. אבל... זה היכולת הזאת לנתח לרוחב, זאת אומרת, לנתח מרחבית, זאת אומרת, באופן רב מימדי. אני אומר, לפעמים מוח של בן אדם מקדים את מה ש-AI נותן, ויודע גם להכניס את האלמנט הסובייקטיבי והאמוציונלי שה-AI לא יודע לתת. אז אני אומר, בסופו של דבר זה איזשהו שילוב של יכולות, כישרונות, שלאחד יש כזה, ולאחר יש אחר. אז עניתי לך קצת בעניין הטכנולוגיה, או שלא עניתי? התחלנו. איפה נשארתי חייב? לא, שאלה הייתה יותר על איך זה לעבוד מול בני אדם, לעומת איך זה לעבוד עם מוצרים שהם לא אנושיים, כסוג של מנהל מוצר בעצם. אין לה, זאת אומרת, מי שלא עובד מול בני אדם, גם בטכנולוגיה, וגם עם אומן, הוא לא מבין את המקצוע. כי לפעמים האנשים בתחום הטכנולוגיה הם יותר אומנים מאשר האומן בתחום המוזיקה. זה שימציא... אני מאוד מאוד מסכים עם זה. זה שימציא משהו, שהוא יכול להיות VP R&D נהדר, או אתה יודע מה, או שמשוכנע שהוא גם יכול להיות המנכ״ל, בגלל שהוא המציא את זה, זה בדיוק העניין הזה של האגו, ואיפה הבעיה מתחילה ונגמרת. כי אתה עובד בסופו של... המילה היא אגו באמת. זאת אומרת, בשני המקרים האלה, האגו הוא דיספרופורציונלי לכל המרכיבים האחרים. היכולת לשלוט באגו, או לפחות היכולת לדעת, לשלוט זה מילה לא טובה, אבל לנווט אותו, או to navigate, אני יודע, כן, to navigate it, ולהכיל את זה, זה חלק מהצלחה או כישלון, אבל אני מכיר מספיק חברות ולדעבוני סיפורים עצובים נורא של רעיונות נפלאים ודברים נפלאים שנפלו בגלל אגו, בגלל הרצון של אותו ממציא שנשאר בתפקיד, מה שנקרא, too long. הגיע לפיטר שלו, אתה יודע, he reaches בעיקרון הפיטרי, הוא כבר, הוא התחיל צעד אחד מעבר למה שהוא היה צריך להיות, כי הוא היה צריך את VP R&D, הוא היה צריך להיות במחלקת R&D. אבל אז יש שלושה אנשים, אז מה הוא יגדיר את עצמו? אז אתה במקרה הכי טוב, אתה יכול להגדיר אותו VP R&D and Founder. אתה יודע, ואז זה כאילו, זה מטפל באגו. בסופו של דבר, מי שלא יודע, מי שלא מבין, שהילד שלו, המצאה שלו זה הילד שלו, מי שלא יודע לפרגן לילד שלו שיהיה יותר מוכשר ממנו, מי שלא יודע לפרגן לילד שלו שינצח אותו בשח, מי שלא יודע לפרגן למוצר שלו, לעולם לא יצליח. אני חושב שאפשר לראות את זה דווקא, דיברת גם על אפילו רוקסטאר, זאת אומרת, אילון מאסק מול סטיב ג'ובס, כל אחד לקח את זה לכיוון אחר, היה שם הרבה אגו, וכל אחד במקום אחר, ואפשר להסתכל עליהם היום כסוג של, בסוף זה לא רק החברה, זה גם הפרסונה, אצל אילון מאסק זה ביג טיים, אצל סטיב ג'ובס זה היה קצת יותר... הוא גם מגיע לשאלות של מיתוג וברנדינג של אדם, האדם הוא כבר המותג שלוקח על עצמו את החברה וכן הלאה. לפעמים זה כך, לפעמים אחרת. באתי ב-CBS לתוך חדר שאיציק ואני הקמנו במפעל באזור התעשייה בחולון. הדבר היחידי שהפך אותו לחברת מוזיקה היה העובדה שהיה בו מערכת לשמוע מוזיקה באופן, לשמוע טוב, הייתה ספה סגולה, והשולחן שלי היה מפרספקס שקוף, לכל אורכו יצוק, אתה יודע, אבל מעבר לזה, זה היה הסטארט-אפ ברמה הכי דלוחה שלו. וזה בשנות ה-85. 85. ואז באו אליי, אני זוכר שבאה אליי איזושהי פגישה, ואני הלכתי והכנתי קפה, כמו שהיה מי שהכין קפה, והבאתי את הקפה. ואתה מכין קפה, אז עניתי על זה, משהו שצריך לזכור אותו. אמרתי, האגו שלי מספיק גדול, כדי שזה יהיה קטן עליי. זה כן להכיר בעובדה שיש אגו, כי אתה יודע, מי שאומר לך, אין לי אגו, מה זה אין לי אגו? יש לי אגו, ולכל אחד יש אגו. אבל מתמודד איתו. אבל היכולת לבוא ולהגיד, עזוב, זה לא... אני בכיף משרת, ועושה את זה באהבה גם, לא ב...
ואז אם כבר נגעת באליקון, נחזור אחרי זה לשאלה בנוגע לכוכבים. אני אגיד שתי מילים לפני זה בעניין של CBS. אין כמעט אומן משמעותי ברוסטר של CBS, מ-1976 או 77, והלאה, שאין לי תרומה משמעותית לקריירה שלו. אני יכול לגעת בדוגמאות משלום וחתונה לבנה שלא היה קורה בלעדיי, עם כל הניסיונות של לעשות את זה, ואתה יודע, זה היה כמעט לרקוד על רגל אחת עם שתי ידיים קשורות והזקן קשור למרפסת, דרך ברוזה כמעט לאנוס אותו אחרי עיר בלי תחתית ויפו וחיפה חיפה וכל הדברים האחרים ודניאלה, ללכת ולעשות את מה שהוא ידע לעשות הכי טוב, וזה ולעבור את כל המכשולים הבלתי ניתנים לגישור, שהספרדים לא רוצים לתת זכויות תרגום ליונתן, ואיך מממנים את זה, ואיך מביאים את זה, ואיך עושים את זה, וגם בגוף גדול כמו סיבי איזה בעיה, ותמנה קדימה מה שאתה רוצה, כל שם שתיגע בו בעידן הזה, היה לי חלק בו משמעותי. ועד, אתה יודע, מחר התחייבתי שאני דחיתי את זה 7 פעמים, אבל וקלה בלהביא את CBS למקומות שהיא לא uncharted territory, שזה התחום הים תיכוני, שהבאתי את אשר רובני, אני מניח שזה, שאתה יודע לפחות, שהבאתי את אשר רובני ל-CBS, הלכתי אליי ושכנתי, ואמרתי, אתה בא אליי, ואני, מה אני בא אליך? ואני רוצה להקים את זה מההתחלה. הוא אמר, אם תכתוב, אני בא. אמרתי, אני אכתוב. והוא הביא את שימי תבורי ואת אבנר, ואמרתי לו, אני מבטיח, לא כתבתי אז כבר הרבה זמן, מעל ההקה, אבל הוא הכיר אותי. ואז כתב את אתמול היית שונה, ולאבנר קוראים לי אבנר. עמדתי בהתחייבויות שלי, והקמנו משהו ים תיכוני. לא משנה שזה היה לא קומפטבילי, בגלל ה-nature of the business שמעורב בזה, אתה יודע, אתה לא יכול לעבוד. אז השוק היה כולו שחור, בעולם הזה שחור במובן של כסף. פיראטיוס, זאת הרבה קלטות, זה פחות יטריד אותנו, כי רצינו, אתה יודע, אנחנו עשינו מוזיקה של לנסות להיות חלק מתוך העניין, גם הרבה פיראטיות. ועד סתם שאלה כזה, אם נגעת בנושא, אתה חושב שחברות התקליטים נתנו אז מענה טוב ואמיתי לצורך של הקהל? הם לא הבינו את זה. מה? לא הבינו את זה. חברות התקליטים לא הבינו. זאת אומרת, כשבאתי לאשר, הוא חשב, הוא אמר, אתה משוגע, אתה אשכנזי. אמרתי, כן, אבל יש לי נשמה של פרח איטלקי. אז אתה יודע, זה היה, אבל גם לא היו קשובים. זאת אומרת, אני באתי, בשבילי מוזיקה ישראלית היה, כמו שמישהו מגיע לסין ורוצה ללמוד את זה, זה לא היה, לא משהו שנולדתי איתו. משהו שגדל עליי, משהו ש... והבנתי שמה שפה החבר'ה ממזרחים, הערבי של פעם, גורחוב, אתה יודע, אדמון וכל אלה לצד ארגוב, לצד אפי נצר ולצד הכותבים החדשים, בשביל זה אותו דבר, אתה יודע, זה... אלה מושפעים מרוסיה, אלה מושפעים מפה, זה הרמוניה כזו, הרמוניה כזו, אני צריך להרבב את הכל ביחד, אתניקס היא דוגמה לזה יותר מאוחר, של כן. איך מערבבים, איך הופכים את זה ל... משהו שהוא ישראלי, כור ההיתוך. לא משנה, אני לא היחידי שנכשלתי, כל המדינה נכשלה, אבל לפחות הניסיונות. אבל זאת הנקודה, אתה יודע, לנסות, אבל אני רק אומר, זה בעניין CBS. ואולי עוד דבר אחד, הניסיון של לקחת את CBS מעבר לעולם הזה של הקיבוץ, ושל יורם גאון וחווה אלברשטיין שאהובתי עד היום, ואתה יודע, זכיתי, אתה יודע, עוד לפני שאפילו התחלתי לעבוד, להיות מעורב קצת בצמח בר, עוד לפני, ואני, בשבילי זה אחד ההיילייטים שלה, אבל חוסר הנכונות הזאת של לפתוח, של ללכת, אין מוזיקה אלטרנטיבית, אנחנו האמצע ואנחנו העיקר, כל מה שנעשה לצידנו הוא לא חשוב. ואז הבאתי, צריך להתראיין על בדיוק יוצא פלונטר, אחרי שאמרתי להם, כמתחרה, תוציאו את פאקינג פלונטר. זה תקליט שעזבתי אותו, כשעזבתי את CBS, זה היה משהו כמו 5,000, והיום הוא כבר עומד על איזה 70,000, אני לא יודע כמה. וממשיך למכור, ויוציאו עכשיו ויניל שלו. אבל כאילו, מי זה, ועד... היחידה לטיפול נמרץ, החתמתם... היחידה לטיפול נמרץ, כאילו, לא יודע, יש עוד דוגמאות. אתה יודע, דברים שאמרתי, בוא, המיינסטרים יוגדר על ידי
קצוות. על ידי זה שאנחנו כל הזמן נבחן את גבולות המעטפת. אז התרומה שלי, אני חושב, הכי משמעותית, מעבר לעבודה ספציפית עם, עם, עם CBS. והריקון זה עולם חדש. קיבלנו שאלה, ביקשנו קצת מעוקבים שלנו בלינקדאין, אז כתב לנו בחור בשם יוסי פיקרק, שמעניין אותו על המעבר מ-CBS והקמת הליקון. האם צפית להצלחה כזאת גדולה עם ריטה, שהייתה יחד עם רמי קליינשטיין, מהאמנים הראשונים של החברה? ומה הייתה המחשבה לגבי הקריירה הבינלאומית שלה, והאלבום באנגלית שבסוף נכשל? אני אענה לו. קודם כל, חלק מהסיבות, אני לא... אני דיברתי על לעזוב את CBS עם איציק, שאז באותו זמן היה בפריז, ככה גם פחות או יותר הכרנו, נפגשנו פעם עם הפדרציה, ואחר כך נפגשנו בפריז, כי אבא שלי היה מפעל, של ויניל ליד פריז. אז לקח לי די הרבה זמן להחליט לעזוב את CBS, זאת אומרת, לקח לי זמן לשכנע את אבא שלי בעיקר, שהוא היה מרכיב מאוד משמעותי בקבלת ההחלטות שלי, שאמר, מה רע לך, אתה יודע, אתה בגיל... אז נגעתי ב-30, מה רע לך, משכורת, אופציות, סוג של אופציות או מניות של CBS, משכורת פה, משכורת שם, כאילו, מה רע? אמרתי לו, באתי לארץ כי אני רוצה לחיות בארץ, ובאתי, ואני לא רוצה להיות סוכן נוסע, שזה מה שבאופן כללי מכתיב הקריירה הבינלאומית של אקזקיוטיב. חברה בינלאומית, חברה רב-לאומית, ואני די מהר ממצא דברים, יש לי סבלנות מאוד מאוד קצרה, הוא בטח מזדהה איתי, כי לעקרבים אין סבלנות. אז אני, אתה יודע, כל מה שפיתחתי במשך השנים, אני מדבר הרבה אולי, אבל אני גם יכול לא לדבר בכלל, אני יכול שעות לא להגיד מילה, ואני יכול למצות משהו בערך בדקה, ואחר כך זה סבל. אז די מיציתי את מה שידעתי שאני יכול לעשות ב-CBS, בהנחה שאני לא רוצה להמשיך להיות מנכ״ל CBS פינלנד, ואחר כך אולי קנדה, ורציתי להיות פה, זה היה הכי חשוב לי, אבל חלק לא קטן מתוך העניין, זה מתחבר לשאלה שלו, היה שכבר, שאחרי שחזרתי מפריז, ודע, מהטנר שלי שם, חזרתי מתוך ידיעה שיש לי חופש מוחלט. זאת אומרת, החזירו אותי, כי אני אמרו לי, תעשה מה שאתה רוצה. וחילקו את החברה בעצם לשני מנכלים. Creative Operations, שזה ידיניב Operations, שזה היה דני ידין, זיכרונו לברכה, שהוא באמת הגיע כמנהל המפעל, וזה פחות יותר מה שהוא ידע לעשות. הוא היה בחור מאוד נחמד, אמריקאי, תרבותי, קיבוצניק לשעבר, רק סופרלטיבים, אבל הוא, את האינסטינקטים האלה שאתה צריך, הוא יכול היה להיות האלטר איגו, שלקחת אנשים כמוני שנוטים לעוף ולבזבז, ולעגן אותם לאדמה, אבל בטח לא להועיל. ובתחושה הזו של total freedom, לא היה לי total freedom, כי פתאום התערבו לי יותר מדי אנשים במה עושים, ואני לא דיקטטור, אבל אתה יודע, או שיש לי את התפקיד, או שאין לי את התפקיד, או שיש לי את ה-final say. ואחד הדברים ש... ואני הבאתי את ריטה בעיקר, אבל גם את רמי, ורציתי להביא אותם ל-CBS. הם עשינו שם סאונטרק לסרט הפנימיה, סרט די זניח, אבל זה לא משנה לצורך העניין, והם השתתפו בזה, וכאילו CBS היא למעלה את הזכויות של זה. ביום אחד אני מתחיל לדבר על pre-production ריטה, ולא התכוונתי להיות מעורב ברמה שנהייתי מעורב אחר כך, ומתחילים להגיד לי, לא, זה לא מתאים, זה קצת היסטרי, זה לא מתאים לישראל. אמרתי, חברים, אתה יודע, אתם יודעים, אמנם לא כל דבר שנגעתי בו היה הצלחה טוטלית, אבל בטח לא רוצה להגיד, לתת לכם דוגמאות של פלונטר וכדאי על טיפול נמרץ, אבל בדברים האחרים אני די הוכחתי שאני יודע מה אני רוצה. וזה נהיה, עכשיו, זה גם בא בזמן, אתה יודע, כשלפעמים אתה נשוי ואשתך לא יודעת שאתה כבר מזמן לא שם. והיא עוד אומרת משהו שאתה בכלל לא רוצה, שאתה לא מבין מאיפה זה בא, ואני כבר לא הייתי נשוי ל-CBS מזמן, בלב כבר לא הייתי שם. וזה עזר לי לקבל את ההחלטה של לעזוב. זאת אומרת, אני לא רוצה להגיד שבגלל רמי וריטה עזבתי, אבל זה היה אחד זה לא בשבילה מקמת את הליקון. לא. כן. קמתי את הליקון בשבילי, ובשביל איציק,
מתוך מחשבה שאני מוכן לקחת את הסיכון ולעשות את מה שעשיתי בשביל אחרים בשביל עצמי. אבל חשבתי שריטה לפחות היא לאותה עת משהו מספיק מהפכני ומספיק פרוע ומספיק שלא היה כזה שאני אוכל להילחם בשבילו. קליינשטיין היה זה שכתב לה את השירים. הדבר היחידי שאני יכול לעזור בתור איש שכתב שירים מאוד יפים. ואני חושב שמה שאהבתי אצלו, אני גם אהבתי את כל מיני דברים, מאוד אהבתי אלטון ג'ון ובילי ג'ול באותו זמן, לא תמיד את המוזיקה, למרות שאלטון כן, כמו את הדרך שבה הם ניגשו לפסנתר, הדרך שהם הרמנו וכל זה, וקליינשטיין הזכיר לי את זה, והוא תמיד, אבל תמיד אמרו לי שהוא נורא אמריקאי, מה אתה יודע, אולי זה יעבוד, ואולי זה לא יעבוד, והוא לא זמר מספיק טוב, אמרתי, אבל אולי the whole package. אבל האמת היא ש... כמו שמישהו פעם אמר לי, I dated a sister for a long time to get to the brother, אז אותו דבר, I dated Rami to get to Rita, אתה יודע, בסופו של דבר, ואני מודה בזה. הוא ידע את זה גם, לכן אולי גם יש שם משקעים. באמת כאילו ההופעה של ריטה, אני זוכר את זה, הייתי כזה ילד בשנות ה-80, ואני זוכר שכשהגיע זה היה כמו איזה משהו שטרף את כל הקלפים בתעשיית המוזיקה הישראלית, גם בנוכחות שלה, גם בשירה שלה, גם בסאונד, בהפקה. זאת אומרת, זה היה משהו, ההפקות אז של של רמי עבורה, וגם מה שאיזר עשה במקביל, זאת אומרת, היה שם פתאום איזה מין התחלה של סאונד חדש במוזיקה הישראלית. איזר עשה לריטה, אתה אומר? לא, לא, אני אומר במקביל, זאת אומרת, היה את העבודה של איזר, והייתה את העבודה של רמי, גם על האלבום הראשון שלו, ועל האלבומים, שני האלבומים הראשונים של ריטה, שזה היה משהו חדש. תשמע, אני אומר היום, בלי להתבייש, אתה יודע, אז חשבתי שצריך לתת את כל הקרדיט לרמי כמפיק וכמעבד, כי אמרתי, אני בונה מישהו שהוא נכס שלי, אז כאילו, ומה אכפתי, אני כל החיים יכול רק להם. האלבומים פה שמשמעו, יש לי חלק לא קטן בתוך הצד, גם בתוך הצד ההפקתי של זה, וזה חלק סוג של נועזות שאני לא חושב שהייתה קיימת אז, כי אתה יודע, בשביל שיר כמו בגידה, זה שיר שלקח, שהזמן שהוקדש לעבודה, הוא הגדיר בסופו של דבר את הסאונד של האלבום, אבל השיר הראשון שעשינו, זה שיר שלקח זמן כמעט כמו האלבום שלהם. זאת אומרת, לא. כמות ההפקה והמאמץ. כמות הזמן, הכסף וה... זה היה חלק השני. האנרגיה והכישרון שהושקעו בו. כי גם האמצעים להפיק סאונד כזה עוד לא היו מובנים לא, מאליו באותה לא, תקופה. לא, אנחנו עבדנו בשלושה אנשים על ה... זה עוד לא היה אוטומיישן, אתה יודע, אז עבדנו בטריטון הישן. צריך לתת קרדיט גם למפיק שלה, לסאונדבן של האלבום. רובן שפירה. כן. רובן שהיה משוגע לגמרי, אבל הוא היה בן אדם הנכון לדבר הזה. כן. כאילו, לעבוד עם רובן שפירה, זיכרונו לברכה, זה היה כמו, אתה יודע, זה היה לדעת, עכשיו ב9 המחיר עולה ב-30%. 12 בלילה זה מכפיל את עצמו, אבל זה מעולם לא עצר אותי עם ללכת ולעבוד. ובסופו של דבר, אז עזרנו להשיג סאונד מטורף. ולגבי הקריירה הבינלאומית של ריטה, בום באנגלית, אם אנחנו חוזרים לשאלה של יוסי? לגבי הקריירה הבינלאומית של ריטה, בן אדם היחידי, שני אנשים שאשמים בזה שהקריירה שלהם לא, שלה לא התפתחה, זה לפי הסדר הזה, רמי קליינשטיין וריטה, כי זה לא הפתעה, זה לא, זאת אומרת, רמי לא היה מסוגל לפגן לריטה את הדבר הזה, והוא היה כל כך דומיננטי וכל כך חזק בחיים שלה, שהיא הייתה צריכה כל מילימטר לזוז, זאת אומרת, כל דבר שהיא זזה, היא שאלה אותו, והוא לא עשה את זה עם כל הלב, וגם היא, שחשבה שבגלל שהיא סופרסטאר פה, היא לא יכולה לבוא לפריז, שיקחו אותה באוטו ו... וניסה לשבע תחנות רדיו בקומפיין וברן ובכל מיני חורים שלא מכירים אותה. זאת אומרת, זה מין להתחיל מההתחלה. כן, זה צריך להיות בנוי מאוד לדבר הזה. אז כשאני אומר, זה ההיריון שבא אחר כך וכל מיני דברים שכאילו, זה כאילו דווקא, כאילו היחידי שרצה שהקריירה הזאת תצליח באמת זה אני. עד שהבנתי שאני לא אצליח לכופף את המשפחה. רוני, אתה חושב שיכולה להיות עוד ריטה היום במוזיקה הישראלית, באקלים הנוכחי, במצב הנוכחי של תעשיית המוזיקה, של המדיה, של הרגלי הצריכה? ש...
זאת שאלה לא פשוטה. זאת אומרת, אני חושב שאם יבוא... בגלל זה אני שואל. אם יבוא כישרון שמגלם חלק מהתכונות שאומן גדול צריך, גם בצד האמוציונלי, גם בצד הווקלי, גם בנגישות למשאבים שמאפשרים כתיבה מתמשכת, אז יכול להיות שזה יקרה, כי זה היה גדול מהחיים. כל דבר שהוא גדול מהחיים יקרה. אין כרגע שום דבר בישראל שהוא גדול מהחיים. אבל אולי זה גם... תקופה. תקופה ועידן אין שום דבר גדול מהחיים, כי אנשים לא מחפשים דברים גדולים מהחיים. הכל כזה נהיה נורא... נורא בקומפרסיה. כן, וגם אתה צורך דברים מהר, וגם אם כשרית הפרצה, אז היא יכלה לפרוץ יחסית בקלות, כי היה ערוץ אחד. היו שתי תחנות רדיו, זאת אומרת, היה הרבה יותר קל למשהו כזה לקבל מין הדהוד ובולטות כאלה. אני לוקח, אני עניתי את זה למרות שתי תחנות, וכל מה שאמרת, כבר סיננתי אותו, ואני אומר לעצמי, שיש דברים שהם חזקים יותר מהמציאות. משהו שהוא מאוד מאוד גדול, בסופו של דבר מצליח להגיע לכולם. אם זה לוקח טיפה יותר זמן. אני חושב שהיום יש פחות רגישות לשיר גדול, זה יותר סאונדים, זה יותר איזשהו, זאת אומרת, הסבלנות, בגלל הסבלנות הקצרה, אז הפכנו להיות, מוזיקה הפכה להיות לתעשייה של פרסומות. זאת אומרת, אתה צריך להיות קופירייטר בשביל לכתוב שיר. צריך לכתוב מימים. כן, אתה צריך לכתוב מימים. וגם אמצעי מדיה. מדיה משפיעה מאוד היום. אפרופו טיק טוק, שכשרוצים זה מחיה איזה שיר של... אין לי ספק. למי זה היה? של קייט בוש פתאום. אבל great song is a great song. וההוכחה היא בפודינג. זאת אומרת, אם פתאום running up that hill, לא משנה למה, מצליח להוכיח ש... וזה great production, זה פחות great song, מבחינת הדרך שבה הוא כתוב, it's not a great melody, אבל זה שיר גדול. ועוד כל מיני דוגמאות שצצו בגלל סדרות טלוויזיה כאלה ואחרות. זה מוכיח שאתה יודע שעדיין מחפשים שיר גדול. אין כרגע תזמינות הזו, ואין מספיק אנשים שכותבים, כי כולם מנסים לכתוב כמו הדברים שקורים לאחרונה. אז אולי רואים יותר את הצד המלודי במוזיקה הלטינית, שחלקה לא מגיע לפה, אתה יודע, ומה שמגיע פה זה הלטין קרוסאובר, אבל... זה לא קלאסי. אבל עדיין, כאילו, יש מקום, ואני, אתה יודע, שאני נוסע... יכול להיות, אני שואל שאלה, אני לא יודע מה התשובה, שלדור הנוכחי של טינג'רס, שזה הרי כולם יודעים, שזה הגיל שבו המוזיקה, גם על פי מחקרים, שבין גילאי 12-13 לגילאי 20, וזה הגיל שהמוזיקה נכנסת ומעצבת אותך. מוטמעת. מוטמעת ממש. נצרבת, אני קורא. כן, אבל כאילו שהתחושה שהמוזיקה ותעשיית המוזיקה ועולם המוזיקה הוא תחום תרבותי פחות מלהיב, וההון התרבותי הוא פחות גדול ממה שהיה בעשורים קודמים, עבור דור האלפא ודור האזי. אני חושב שהדוגמה הטובה ביותר לזה שאפשר לתת זה לבוא ולהגיד שקשה לנו לדעת. כמו ש, אתה יודע, לפני המלחמה הנוכחית, האסון הנוכחי, אז אמרנו לעצמנו, אלוהים ישמור אותנו מהדור הזה, עם כל מיני, לא רוצה עכשיו לתאר את כל הסופרלטיבים ומלכות שדיברו על הדור הנוכחי, והוא מוכיח את עצמו כדור מדהים. אני חושב שהדור הזה, ש... הוא גם יכול להתחבר למוזיקה, זו שאלה של זמינות. ואני חושב שכרגע לא זמינה לו מוזיקה כזאת, אז הוא יכול לשמוע את המוזיקה הזאת אם הוא בוחר מתוך המשפחה, ומגלה את הביטלס כי פתאום יש וינילים, או מגלה כל מיני דברים בגלל תרביבים אחרים, כי זה הפורמט החדש שלו, או כי הוא שמע מהאח הגדול, או מאבא שלו, או מכל מיני מקומות אחרים, אבל אני חושב שמה שהרדיו והטיק טוק נותנים לנו כרגע, זה הכל תרבות צריכה מאוד מהירה, קצרה ומהירה. וגם כשאני נוגע באולפן מדי פעם, אני נוגע פחות ופחות, כי הגעתי למסקנה שאני לא רוצה להקים לעצמי במוח עוד איזשהו סוג של התעסקות הליקונית, אלא אני נלחם או נאבק ולהפוך את זה באמת לתחביב, כי אני תחביבים, יודע, חוץ מאשתי שהיא התחביב הכי טוב שלי והילדים והנכדים, אבל אין לי באמת תחביב, אז אני רוצה להפוך את המוזיקה לתחביב, אבל זה כאילו...
אני מאמין שיש מקום למוזיקה טובה. זה ברור, אין ספק, מוזיקה היא צורך אנושי בסיסי. אבל זה לא בעיני מתבונן? מה זה טובה? שוב, חזרנו לעניין של איזה... יש צורך במוזיקה, טובה זה כבר... פתאום אתה שומע בדברים, פתאום אמרו גיטרות חזרו, ויש מונטרו, ויש כל מיני דברים, ויש לי ישראל איזושהי השפעה קטנה על זה, בעקיפין. אני חושב שזה סייקלים, אתה יודע, אולי קל לי להגיד את זה, כי אני מסתכל על זה מהצד. אבל אני כן רואה את עצמי, דווקא בצד הטכנולוגי, כחלק מהמהפכה, והדרך הזאת של למצוא בשביל מישהו באמת את היכולת לבחור לעצמו את המוזיקה שהוא אוהב, לא את הממוצע המטומטם שספוטיפיי מספק לו. אני חושב שדווקא בגלל ספוטיפיי ואופן שינוי הצריכה של מוזיקה, שפעם היו הולכים לקנות מוזיקה חדשה. היית הולך לחנות, קונה מוזיקה חדשה, על סמך זה גם היו נקבעים המצעדים, וכל דור היה מתחבר לאומנים שהם בתקופה שלו, והם משקפים את הדור שלו, והרבה פעמים היית מסתכל על האומנים של ההורים שלך, ואומר, טוב, זה לא בשבילי, זה לא רלוונטי, ודווקא היום, פעם ראשונה, יש לך דור שגדל לתוך שפע מוזיקלי, כי הוא לא צריך ללכת לחנות ולראות רק את מה שחדש, אלא מוצג בפניו הכל. אז הוא יכול לקבל גם את הביטלס, וגם את קווין, וגם את קראפטוורק, וגם את... אבל יש הבדל מהותי, בין זה שאתה נחשף למוזיקה, לבין זה שאתה תובע במוזיקה. אז זה... אתה יודע כמה האבנדנס הזה, מישהו יודע כמה שירים עולים בספוטיפיי כל חודש? לא חודש, ביום. חודש. לא, ביום זה בין כמעט 100,000 כבר הגיע לדעתי. אוקיי, אז בערך ממוצע זה 1.8 מיליון לחודש. עכשיו, מי שיודע להכפיל 1,800,000 שירים בממוצע של 2.5, זה לא 3 כבר? בדיוק הייתי בכנס של מיוזיקלי, לפני 3 שבועות בלונדון. אז אחד הנושאים שרציתי בדיוק גם לנושא של הדיסקאברי, מנסים להבין איך פותרים את הנושא הזה, שרוב השירים שעולים לא נשמעים בכלל. והם שינו עכשיו את הכללים שמה זה, על אלף השמעות ראשונות בכלל לא מקבלים כסף. על אלף השמעות ראשונות, על אלף השמעות בשנה, אם אתה לא עובר את הרף הזה, אתה לא מקבל כלום. בספוטיפיי. ויש פה עניין, ואחד מהדיונים שם בפאנלים המכובדים, של כל אנשי התעשייה, שאיך פותרים את העניין של דיסקאברי. עזוב את הפאנלים. אבל זה נותן. הפאנלים מדברים מה שקורה היום. אני מדבר איתך מה קורה מתי. אוקיי. כי מה שקורה היום, אתה יודע, אתה כבר רואה זה כבר מחוץ למים. אז בוא נדבר עכשיו על מה שבאמת מעניין את כולנו, וזה מה הולך להיות בעתיד. אני חושב שהחברות, קודם כל חברות המוזיקה, אשמות לא מעט במה שקורה, כי במקום לבוא ולבוא ולהגיד, הן מרוויחות הכי הרבה שהן מרוויחו אי פעם. היום. היום. וזה רק ילך ויגדל. גם השינוי הזה בספוטיפיי, שאתה מתאר אותו, של האלף. זה לטובתם. ברור. כן. ההשפעה הישירה, רק על חברה כמו אוניברסיטה, זה 1.8%. אני יכול לתת לך דוגמה, גם כמה זה, יש את הנתון הזה, אם אתם רוצים, אני יכול לתת אותו אחר כך. אבל 1.8% מההכנסות השנתיות שהלכו לכיסים של אינדיז וקטנים למיניהם, אפשר להגיד שזה זניח, הולכים ללכת לכיסים של יוניברסל ול... לחזק את החזקים. שלושת הגדולות, כן. ולחזק את, לחזק את החזקים. אבל יוניברסל היא גדולה פי שתיים מהכי קרובה לה, או כמעט פי שתיים. לכן, אז כאילו את הכסף הזה היה צריך להכניס ולקדם מוזיקה, ולנסות לשנות טיפה את הטרנדים, או לנסות לחזות אותם, ולהחזיר את הדבר הזה. אבל אני חושב שזה, אני חושב שצריך להבין מה קורה היום במוזיקה, או מה קורה היום בכל ה, אתה יודע, זה מתוך שיחות ארוכות אתה מנהל עם אנשים בתוך ספוטיפיי, אתה יודע, טריסטן, אתה מכיר את טריסטן? טריסטן ג'יאן שהיה, שקנו ממנו את... הוא הקים את אקונסט, שהייתה בעצם חברה שבנתה את האלגוריתם שעליו מבוסס את ספוטיפיי, של איך להמליץ לאנשים על מוזיקה. והם התכוונו שהדבר הזה יהווה בסיס למקום שצריך להגיע אליו, כשהכלים של ה-AI או משהו דומה, התפתח כדי שאפשר יהיה לבוא ובאמת להמליץ, לא על הבסיס ה... עוד שהוכיח את עצמו, אבל מאוד פרימיטיבי, של matching and filtering, שקיים כמעט בכל מקום, וגם ספוטיפיי היום עובר די הרבה על matching and filtering, חוץ מה-DJ שלה,
שהוא, אבל גם בגדול הדי-ג'י הזה עובד על מאצ'ינג אנד פילטרינג, זה, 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 זה לא עולם של AI. שזה אומר, להסביר, מאצ'ינג פילטרינג, זה מה ששמעת, מה שאתה, מה שאני שמעתי, ומשהו, מישהו אחר שמע את זה, ושמע גם משהו דומה. דומה. ביחד, כשאתה מגיע לזה, אני אגיד שזה נקרא איזה AI לעניים. זאת אומרת, זה מייצר בסופו של דבר איזה אקונומי אוף סקייל, שמייצר איזשהו דברים דומים. מה זה עושה בסופו של דבר, תשאל אותי? נו, מה זה עושה? אתה מקבל ממוצע. נכון. אתה מקבל ממוצע. של דברים ש... זאת אומרת, כשאני מתעצל לשמוע את הפלייליסט שבניתי, ואני מודה שבחודשים האחרונים, לא עוד שהיה לי יותר זמן, פחות בניתי פלייליסטים, אני נכנס לאוטו עם אשתי באיטליה, and she hits a playlist של ספוטיפיי או של אפל, אתה יודע, יכולים לבחור שנינו, ואתה מקבל ממוצע. אתה יודע, ואני חוטף את החלסטרה, אבל אני... כי אתה מקבל את המוכר והידוע. אבל אני אומר לעצמי, אלוהים אדירים, אני הולך ומתנוון. מתנוון. אני מסכים איתך שהתחושה הזאת שאתה נותן לספוטיפיי או אפל מיוזיק לבחור בעצמם את המוזיקה, ככל שהבחירות ממשיכות, הוא כאילו כל הזמן מושך לאמצע, הוא מושך לאיזה מקום שהוא לא מאתגר, וזה משהו שהוא מאוד לא דומה לחוויה של לשמוע פלייליסט שנעצר על ידי נכון. אדם אמיתי. וזה לא רק חוזר, זה לא רק מושך לאמצע, אלא זה גם בשלב, זה לא חוזר על עצמו על השיר, אבל יש לך רגשה, לא, כמו שפעם ראשונה שמעתי את שער עדיין בחיים, ושארתי את זה ברקע, כי התקליט המשיך להסתובב, הסידי המשיך לעזור להתחלה, אמרתי לעצמי, זה נשמע לי הכל כמו אותו שיר. כן, כי הוא מפחד, האלגוריתמים האלה הם רוצים לרצות, והם מפחדים לקחת סיכונים, אז אם אתה התחלת את הסיד של הפלייליסט מאומן מסוים, אז הוא כל כמה שירים יחזור לאומן הזה, כי הוא מפחד. אז בוא נשלים, אז בוא לפחות נודע לעצמנו שזה לא מנוע חיפוש. עכשיו, למה זה קורה? זה לא, כן, זה לא. זה לא מנוע חיפוש. ולמה זה קורה? כי זה, כי בשביל ספוטיפיי ואפל בעיקר, זה זירו סאם גיים. למה? נו, רוצים לשמור. אם יש לך כמות מסוימת של מינויים, וכמות מסוימת של כסף מהכנסה מפרסומות, הגעת נגיד למספר שהוא 100, זה משנה לך כזה שצריך לחלק את המאה, למי אתה מחלק את זה? אוקיי. ואם אתה נמצא בסיטואציה שבה אתה לא מרוויח, זאת אומרת, ואתה רוצה שהמאה שלך, כמו שהיא עלתה עכשיו, צורה די מהותית, ספוטיפיי לפחות, ואתה רוצה שזה יהיה, אז מה אתה עושה שני דברים? אתה מוריד את הוצאות ה-R&D שלך, חווה על הכסף שזה, ואתה מפטר אנשים, בדיוק שני אנשים שאתה יודע, תיקח כל בוגר, עזוב, MBA בנורת ווסטרן. אני מדבר איתך על כל בוגר ברייכמן, שאתה יודע, של תואר ראשון, יגידו לו מה אתה עושה, הוא יעשה את זה. הוא יענה בתשובה לשאלה במבחן, שזה שני הדברים הראשונים שאתה עושה, כדי להציף ערך כלפי מטה. עכשיו, הפסיקו לעשות את זה. עכשיו, כתוצאה מזה, בעצם זה חונק את התעשייה, זה לא גורם לתעשייה לחשוב. היא נהנית מהתקופה הכי מדהימה שהיה לה פעם בחיים, והיא לא מבינה שהולכת לאבד אותה לכל מיני שטויות, למוזיקה שנעשתה ב-AI, לחברות ישראליות או אחרות שעושות מוזיקה ומוכרות אותה ב-30 דולר לחודש, במקום להוריד מחירים על דברים שלא שמעו אותם כבר 5 שנים, ספין אחד, לא בספוטיפיי ולא באפל, כל הדברים האלה מייצרים מצד אחד אתגרים, מצד שני המון המון הזדמנויות. עכשיו, למשל, הזדמנות. למשל, מנוע חיפוש AI, אני מודה שנדב חיבר אותי זאת אומרת, אני אומר את זה כל הזמן, אתה יודע, תקווה שזה לא מזיק לו, אבל היות ואנחנו היינו חברים לפני שעבדתי לא, נהיינו חברים תוך כדי שהייתי באריקון, והרגשתי תמיד יותר קרוב אליך, מה ש... אף פעם לא דיברתי איתך על ביזנס, נכון? תמיד היו שיחות כלליות. הוא הכיר לי את החברה הזו, את MyPart, שבו התמקדה בהתחלה בדברים אחרים, יותר ב-B2B, ואתה הכרת את החברה בכל מיני מקומות, ואני הגעתי למסקנה שצריך להביא את זה ל-B2C, ודווקא באזור החיפוש. כשבאתי מזווית אחרת, באתי ואמרתי, אוקיי, עכשיו שאנחנו נמצאים בסיטואציה ש-AI הופך להיות למציאות, ואני לא מדבר על מה שמייקרוסופט עכשיו הכניסו בשיתוף הפעולה הזה, איך קוראים להם? סונו. אלא עוד כל מיני דברים שקורים. אמרתי לעצמי, אוקיי, מה זה Generative AI? Generative AI זה היכולת של לקחת ולעבוד על משהו קיים,
to train yourself on פנתיאון, כי אין משהו אחר כרגע. ומתוך הפנתיאון הזה לנסות ליצור משהו אחר. עכשיו, אמרתי, בוא קודם כל נייצר מודל עסקי חדש, אני לא רוצה להיכנס לפרטים של זה, אבל בוא ננסה לייצר מודל עסקי חדש שבא ואומר, לפחות אני יודע להגיד כמה מתוך השיר, או כמה מתוך היצירה, אם אפשר לקרוא זה יצירה, שנוצרה על ידי AI, מבוססת על, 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 על אותו טריינינג, וכמה אפשר לבוא ולהגיד שזה מקורי. וזה מודל עסקי חדש עבור התעשייה, בעיקר עבור האומנים. גם התעשייה לא מעניינת אותי, אבל כן מעניין אותי שאומן יתפרנס, ולא מספיק אומנים מתפרנסים היום מהתמלוגים, אתה יודע, ואת רואים את המספרים, וגם ספוטיפיי יוציא החוצה כמה, אתה יודע, אז אם אומרים לך ש... כמה, 100,000 אומנים, או אני לא זוכר כמה אומנים אמרו שעושים מיליון דולר לשנה, יש את המספר הזה, אני לא זוכר אותו. אחוז מאוד מאוד קטן מהאומנים בספוטיפיי מרוויחים מזכורת שהיא, נקרא לזה מזכורת חודשית בסיסית, ואחוז עוד יותר קטן גם מרוויחים סכום שהוא סכום גבוה של מיליון דולר בשנה. זאת אומרת שבעצם היכולת לבוא, עכשיו רגע, זאת אומרת, אז זה דבר אחד, מה שאמרתי עכשיו. הדבר השני הוא שבעצם כל מנועי החיפוש, על מה הם מבוססים? על מידע, דאטה. הם מבוססים על מוזיקה בלבד. זאת אומרת שהמרכיב של ליריקס, שהוא חלק בתוך היצירה, ולפעמים אנחנו זוכרים שיר בגלל המנגינה שלו, אבל לפעמים אנחנו גם זוכרים את מה שזה עושה לנו מבחינת המלל שזה, ומה זה עשה לנו במפגש הראשוני שלנו. זאת אומרת, זה חלק בלתי נפרד מהחוויה. יש שם כמו, במאי פארק כמה שאני זוכר, יש שם עוד כל מיני אלמנטים, גם עמוד והדברים האלה, זאת אומרת... עמוד, אבל... במה מוזיקה. אבל זה הכל בצד של המלודי. אתה יכול להגדיר את זה בצד של המלודי. וכאילו, כשבאתי, אז היה לזה באמת את היכולת הזאת של גם של הליריקס. אמרתי, הדבר הזה יכול לקחת אותנו מכל מיני מקומות אחרים, ולא רק בעולם של ה-B2B, אלא גם בעולם של ה-B2C. ובעצם אתה יכול להביא לסיטואציה שבה, א', זה יבוא וימליץ לך על אמת מה שאתה באמת אוהב, או מה שאתה עשוי לחשף אליו. ובעצם, אתה יודע, בשורה התחתונה, נוצר שם מנוע החיפוש שזה שינוי פרדיגמטי. זאת אומרת, זה כאילו, זה לא אבולוציוני, אלא זה, לא רוצה להגיד אבולוציוני, אבל זה כאילו מימד חדש של חיפוש. בתוצאות מדהימות, אגב. אתה צריך לבוא. בשמחה. וזה מדהים. כן, מכיר. נתן. הדבר הזה שקיבל אנדורסמנט גם על ידי בילבורד עכשיו, שכאילו, ראית, יש כאילו שתי תצורות שונות, אחת שמבוססת על כל המוזיקה שנוצרה מהיום הראשון של המילניום השלישי ועד היום, והדבר השני שזה גם שזה סוג של פלייליסט מייקר, אבל על פי הטעם שלך, זה הבסיס ל-search engine, שהוא לא רק search engine, אלא הוא בעצם עולם, זה פותח לך חוויה אחרת, עולם חדש, משהו אחר לחלוטין. קיצור, צריך לעקוב אחרי מייפארט. אז אני חושב שאלף מייפארט זה משהו מאוד מאוד מעניין. ושניים, לאן זה הולך? אני חושב שזה יצטרך ללכת למקום, באמת, אני מניח שאלה, מבין מאזינינו, שהם בני יותר מאולי 30, אולי 35, הזכרו שפעם כשהיו נכנסים לסופרמרקט או לחנות, אפשר היה למצוא דיסק ב-19.90, 24.90, 29.90, 39.90, 2 במחיר 39.90, 49.90, 59.90 ועד whatever. והיום זה הכל מחיר אחד. זאת אומרת שבעצם משהו השתנה, כתוצאה מזה גם הרווחיות של החברות עלתה, ואני חושב שזה לא הוגן, כי התמלוגים הם שונים. אני חושב ש... על ידי, אם תעשיית המוזיקה תתעורר מספיק מוקדם, התפקיד שלנו זה להעיר אותם, כי בסופו של דבר כולם יעשו מזה יותר, אני מדבר בעיקר בצד של האומן, אז היא תדע לתמחר מוזיקה במחיר יותר נגיש. ו... כולם מדברים דווקא על עליית מחירים של שירות. עליית מחירים על השירות. כן. אבל לא על עליית המחירים. אתה יודע, תיאורטית אתה יכול להיות בכחת, 30 מיליון שירים, לתת אותם בחינם. רק כנגד פרסומות, כי לא השתמשו בהם פעם אחת. כן. אתה יכול לקחת גם 100 מיליון לדעתי, אבל זה לא משנה לצורך העניין, כי זה, אתה יודע, confusing.
אני אומר, קח 30 מיליון שירים, תבנה שירות, כי כרגע זה לא מרוויח שקל. בוא תתחרה עם כל מיני חברות שמציעות היום מוזיקה ב-30 דולר לחודש, 100 דולר לחודש, ותגיד שגם אתה מוכן להיות בתוך הדבר הזה, ולתת את המוזיקה שלא עושה אגורה בשבילך, למצוא לזה כל מיני שימושים אחרים. שימושים, כשבעצם המערכת הזו גם תדע להמליץ, ותדע לעשות, ותדע לחבר, ותדע to match, כי עוד דקה יודעת שאתה מדבר אליה, כמו, אתה יודע, ב-language format, שאתה תוכל לדבר אליה ולתת לה בריף, כמו שהקופירייטר, או כמו שזה שעושה את הסדרה, נותן לאלה שמחפשים בשבילו את המוזיקה. כן. זאת אומרת, זה לא בא, אני אף פעם לא בא להחליף בן אדם, אני בא אומר, אני הולך להשלים את הבן אדם, ולתת לו עוד יכולות, שזאת המטרה של AI, כי כל הדבר הזה, הוא המרכיב של היכולות הטכנולוגיות, בוודאי שיהיה קיים בכל מיני מקומות, כמו שרובוט יוכל לעשות דבר אחר, ודבר, שיוכל לעשות אולי דברים יותר, עם יותר כוח מה שבן אדם, אבל המרכיב של הכישרון, ושל האמושן, כל עוד שזה לא, כל עוד שהדבר הזה לא ישתנה ולא ייפרץ, ולא יהפכו את המכונה הזו ל-emotional thinking entity, שיכול להתהפך גם עליך, אז אני חושב שהמרכיב של הכישור... ברגע של ה-AI יהיה אגו, אנחנו נהיה בבעיה. ורגשות, כן. ורגשות. אז אני חושב שלשם זה הולך, ושם אני רוצה להיות. ואני חושב שיש בעולם של היום, בעולם של המוזיקה, אפשר לקחת מיליון טרנדים ולנסות להגיד זה כן, זה לא. אבל אני חושב שיש שני דברים שהם משמעותיים, ושניהם הם עניין של חוויה. אני חושב שחוויית החיפוש יש לה משמעות מאוד מאוד גדולה, בדרך שבה החיפוש ישפיע על כל מיני מרכיבים אחרים, החל מכמה כסף יחולק, מה לגיטימי, מה לא לגיטימי, איך זה יטופל, ועד למצוא בדיוק את מה שאתה מחפש, בדיוק שלא הכרת לפני זה, במרכיב השני, וזה גם כן, זאת אומרת, אנחנו מדברים על סוג של חוויה, אבל enabling the experience, בצד השני של ה-experience, זה הנושא של immersive, אתה יודע, שזה כל מה שאפל מנסה לעשות, או עושה, כן. שכאילו, עם ה-vision pro, שהוא כאילו עושה את ה... מעודד שהמוזיקה שהיא תהיה מבושלת על ידי דולבי, אתה יודע, על המערכת של דולבי, ואני בכוונה לא רוצה לקרוא למערכת הזו בשם, אני אומר, כי יש מיליון אופציות של מה שנקרא immersive music, שנותן לך חוויית שמיעה אחרת בסטריאו, ולא בשבע רמקולים, וזה סוג הדברים שיהיו מאוד מאוד מעניינים בהמשך, כי זה וקטור נוסף, חוויית השמיעה, הדרך בה אתה שומע, הדרך בה אתה שומע עם אוזניות, הדרך בה אתה שומע, אני כבר חבר שלי קנה אוטו סיני, אז אתה שומע שיש בפנים מרכיב, אתה יודע, בתוך האוטו, אתה שומע אימרסיב לחלוטין. שעכשיו יכולת לשמוע את זה רק באולפן, אצל אתה יודע, הרן לוי. אצל הרן, או כל מיני אנשים, או בחול, אתה צריך להיות, כדי לקבל את החוויה, פתאום יש לך אותה באוטו. אז זה מה שישפיע, זה ישפיע על המשחק, השילוב הזה, החיבור בין משחק למוזיקה, זה שני הוקטורים שמעיינים אותי, והפגישה הבאה היא באמת, אני הולך לאזור של האוזניות. יש משהו, מישהו הציג לי, זה אני צריך לבדוק את זה, שכבר גם יכול למדוד דרך אוזניות, יכולים לדוד דרך האוזניות, איזשהו לחץ וכו', ולתת ממש גם, לקבל אינפוט מהגוף, דרך אוזניות, זאת אומרת, בכלל... זה משהו ש... אחר, זה כבר, כן, זה כבר סוג של אינטראקציה אחרת. לא, אז אני, בסוף אתם מתחברים. אוזניות זה הזדמנות למהפכה, כי אתה יודע, כולם כבר עשו אוזניות, אבל קודם כל, הולכים להשתנות תקנים, הם היו ב-120, ירדו ל-110, מדבר על DB, הם ירדו ל-100, ואני חושב שבסופו של דבר, אנחנו רוצים שהם יהיו בסביבות 90 ו-80, שזה נזק, לא נזק מוכח. וכשנגיע לזה שאפשר להגיע לתוצאות דומות, ומה שאתה שומע היום, בווליום מאוד מאוד גבוה, בלבל של 80, המוזיקה היא אימרסיב, אז א', תוכל, תרגיש בשקט שהילד שלך שומע את זה, ותרגיש בשקט שאתה שומע את זה, ושזה לא נזק מתמשך לאוזן שלך. אז זה, אתה יודע, זה וקטור אחד. הוקטור השני הוא כמות הרמקולים המפוזרת, ומה אתה יכול לעשות. דבר השלישי, אתה יודע, הוא ההמשך לאזורים של גיימינג, ומקומות אחרים שהמוזיקה משתלבת, ויש לה...
ולמיקום של סאונד ובתוך הוויז'ן ובתוך החוויה השלמה יש לה משמעות. אני חושב שזה משהו שצריך לתת עליו את הדעת. אתה חושב שלמוזיקאי מתחיל היום זו תקופה יותר מעניינת או מבטיחה מאשר למוזיקאי מתחיל נגיד בשנות ה-80? אני חושב שתחילת שנות ה-80 אולי זה לא הרפרנס הכי קרוב שהייתי נותן, אתה נותן את זה בשנות ה-70 אולי, או אמצע שנות ה-70, כשעדיין כל המצאה, אתה יודע, מסינתסייזר חדש ועד סמפלר ועד כל הדברים האלה, זה היה שינוי ויכולת ליצור מוזיקה חדשה, ואני חושב שסטיבי וונדר לא היה נולד ללא קורצווייל, או כל מיני דברים, אולי כן היה נולד, אבל זה לא היה נשמע כמו זה נשמע, וכל ההשפעות של טכנולוגיה על הדרך שבה מנגנים. אבל אני חושב שמוזיקאי של היום, אני אומר את זה בבית ספר של מוזיקה, זה נורא אפיקורסי מה שאני אומר, פתאום התוכנה הזאת, שאני אפילו לא רוצה לחזור על שמה, כי אני חושב שהיא התחלה של נזק לתעשייה, ואני כבר מכיר חברה ישראלית שיש לה איזה 1,000 שירים, והיא הולכת להציע אותה, היא מציעה אותם כבר לסופרמרקטים ולפוקס ולכל מיני כאלה בחינם, כי אין קופירייט ואין שום דבר, אתה יודע, אז א', זה ייקח מהתעשייה, וב', זה בטח יקלקל את מה שאני חושב שהוא יצירה. אתה מדבר על חברה של ג'נרטיב AI למוזיקה. כן. האסון הכי גדול של זה, זה שאתה בעצם מגלה שאתה לא צריך את מוזיקאי. זאת תשובה שהיא למוזיקאי. זאת אומרת, אתה פתאום, אם בשביל לכתוב שיר, היית צריך לנגן לפחות כמות מסוימת של אקורדים על גיטרה או פסנתר, או אני לא יודע מה, פתאום אתה יכול לדבר על מערכת והיא עושה לך את הדברים האלה בלי בכלל שתהיה מוזיקאי. אז שאלתי למה להיות מוזיקאי, אם זה יכול לעשות לבד. אבל, והתשובות לזה הן ברמה הפילוסופית. כי לך תגיד למישהו שאומר, מה ההבדל בין המוזיקה שאני מקליט בבית לבין המוזיקה שאתה מקליט באולפן? ומה ההבדל בין המוזיקה ש... Generative AI עושה לי לבין מוזיקה שאני כותב לבד? אז אתה יודע, זה מסוג התשובות שאתה אומר, רגע, אני באמת רוצה לענות על זה, או שאני רק מסבך את זה עוד יותר? ולזוז הצידה בשעת נפש. ואולי לילדים שלנו תהיה תשובה אחרת על השאלה הזאת. יכול להיות. שהמשמעות היא תהיה שונה. אבל הצד האופטימי הוא, שבכל פעם שבאו ואמרו לי, וזה אולי באמת, אני חושב שאם כן יש לכם שאלות, אני יכול לסכם את הצד הזה, זה שכל פעם ששאלו אותי בעבר, מה יקרה עם סמפלר חדש, או מה יקרה עם סינטי, או מה יקרה, האם בכלים האלה החליפו מוזיקאי, אז התשובה שלי הייתה, לא, כי זה כמו אישה חדשה או חברה חדשה, בהתחלה אתה משחק איתה כל יום, אחר כך אתה משחק איתה כמה פעמים שבוע, אחר כך זה הופך להיות לחלק מהרקע, וזה רק משפר את החיים שלך בכל מיני תחומים אחרים. זאת אומרת, סינטיסייזר לא מחליף מוזיקאי, סמפלר לא מחליף מוזיקאי, אבל הוא בהחלט מגדיל את גבולות המעטפת של יכולת היצירה שלך. טוב, אנחנו נחתור לסיום, אני חושב, אנחנו מדברים הרבה זמן, יש לנו רק מין... מעתק. שאלון כזה שאנחנו תמיד שואלים בסוף את האורחים שלנו. בטח. שלוש שאלות קצרות. שאלה אחת היא, מה השיר האחרון ששמעת בספוטיפיי? אתה יכול להסתכל בטלפון אם אתה רוצה. שיר אחרון, הדבר האחרון שמעתי בספוטיפיי זה השיר של יובל דיין. מתוך האלבום החדש. כן, כן. כי סקרן אותי מה היא עשתה עם זה. מעניין. אהבת? אני אהבתי, כן, אני אהבתי. אני חושב שהיא מחוברת לעצמה מאוד. מה הפודקאסט האחרון ששמעת? הפודקאסט האחרון שמעתי היה באיטליה, אבל זה היה באיטליה, שמענו בנסיעה די ארוכה, עומר, יעל ואני, על השבוע היפני האחרון במלחמת העולם השנייה, זה היה 12 שעות. של מי? של דן קרלינג? כן. מדהים, הארדקור היסטורי. כן. פודקאסט מומלץ. זה מה ששמענו, זה היה ארוך, אבל ככה אני שומע הכל, אתה יודע, שומעים שטויות. ושאלה אחרונה, מה הייתה ההתכתבות האחרונה שלך עם צ'אט GPT? ההתכתבות האחרונה שלי בצ'אט GPT, אבל אני חושב מניע שאני כבר יכול לגלות. רצו שאני אבוא ואני אעשה, ואני אהיה חלק מהשיפוט של אירוויזיון, אמרתי מה אני מבין באירוויזיון, עכשיו לא אגיד מי, אבל אמרו לי, אז לפחות תכתוב שיר. אז אמרתי, אני לא כותב של שלגן ואני מוכן לנסות. אז כתבתי,
נניח, אבל מחר מחלתיים זה כבר יהיה ברור שזה לא אני, אבל הייתי צריך לכתוב ביוגרפיה, וכתבתי אותה בעברית, ולא היה לי סבלנות לתרגם אותה, אז השתמשתי ב-ChatGPT לתרגם אותה. יפה מאוד, טוב. זה כלי, כלי עבודה חשוב לתרגום. רק לתרגום, נכון, עכשיו. וגם התרגום לא היה בסדר. נכון, צריך לעבור על זה. התרגום, כן. יש אגב, לתרגום יש משהו דווקא ישראלי, זה נקרא WordTune, של Lab 21, שזה חבר'ה ישראלים שגם שעשוע שם השקיע, הם הרבה יותר אינטואטיבי, הרבה לתרגום וניסוח מחדש, מאוד מעניין, אז זה כלי... רגע, ברד זה לא רק, כי אתה יודע, זה בסופו של דבר, אבל אני הייתי צריך לנסות את כולם כדי להבין על מה מדברים, אני לא יכול לדבר על משהו ולהבין על מה מדברים. צ'אט GPT די מאכזב. כרגע. יש ויש. זה מדהים. כן. רוני בראון, אני מאחל לך הצלחה בכל הפרויקטים העתידיים שלך. תאחל לי שיהיה לי מעניין. מה? תאחל לי שיהיה לי מעניין. כן, לא יותר מדי מעניין. אתה יודע, בסוף לחיות בזמנים מעניינים זאת כללה סינית עתיקה, ואנחנו רוצים לחיות בזמנים יותר משעממים, בטח מהזמנים שאנחנו חיים בהם עכשיו. כנראה שכוללתי בכללה, אלא אם כן קרץ אותי קרץ. אז תודה ולהתראות. תודה לכם. תודה לכם. כיף גדול.